ערב טוב, עונג להיות כאן הלילה איתכם בנס ציונה. ביקשו ממני ככה להתחיל בנושא של חוכמת הפרצוף. אתם יודעים, ביהדות יש עומק גדול. מתנועות הגוף של הבן אדם אפשר לדעת עליו הרבה. מההליכה שלו אפשר ללמוד עליו הרבה. מההוויות של הפנים שלו אפשר ללמוד עליו הרבה. מצורת הפרצוף שלו וכף היד שלו והסרטוטים על כף היד, גם כן אפשר ללמוד עליו הרבה. אבל לפני שאנחנו נכנסים לנושא, צריכים לדעת דבר אחד חשוב. כמו שיש מזלות ויש הורוסקופ, וכל אחד לפי המזל שבו הוא נולד, לפי היום, לפי השעה, לפי הדקה, אומר הארי הקדוש, כל דקה, כל שנייה משנה את המזל של האדם. לכן אנחנו ביהדות לא מזרזים לידות, אלא אם כן יש סכנה לאימא או לעובר, ולא מאחרים גם. נותנים לזה שזה יהיה בצורה טבעית. כמו שלהבדיל, גם בזמן הפטירה לא מזרזים אפילו בשנייה, ומנסים שהבן אדם יחיה עד שהשם כבר החליט שהוא כבר לא יחיה, אבל לא מזרזים אפילו לאדם שסובל, כי כל שנייה פה משחקת. אבל בעיקר כשאדם נולד, בזמן שהוא נולד, זה משפיע לו על כל החיים. אז באמת, אף על פי שהדברים האלה נקבעים כביכול מראש, ואדם נולד במזל של עושר, ואחד במזל של עוני, ואחד בכל אחד והמזל שלו, כתוב בגמרא, ישראל מעל המזל. זאת אומרת, יש לך קו עכשיו, אתה צריך ללכת במסילה, אבל יש לך את היכולת ללחוץ על כפתור, להתרומם ולנחות על מסילה אחרת, בכל רגע נתון. זה אין לגויים. הגויים יש להם מסילות, והם הולכים בדרך שהשם קבע להם לפי המזל שלהם. כמובן שהמעשים שלהם משפיעים, ודאי, על עצמם ועל העולם, אבל לא כמו אצל עם ישראל. בעם ישראל, מעשה של יהודי אחד משפיע על העולם, ובאמת, מעשה של עם ישראל באופן כללי, עם ישראל, לדוגמה, עכשיו בחודש הרחמים והסליחות, עושים עכשיו תשובה וכולי, אז זה משפיע לטובה גם על עם ישראל וגם על העולם כולו, וגם על העולמות העליונים, כמו שהרמח"ל כותב בספר דרך השם, שכל פעולה של האדם בעולם הזה היא נשלחת, כמו ששולחים אימייל, היא נשלחת לעולם העליון, מנותחת שם, וחוזרת לעולם הזה כמו בומרנג. כמו שאתה שולח עם מחזיר אור, זה פוגע וחוזר אליך, רק מה? אם אתה שולח טוב, אומר הרמח"ל למעלה, משם יורד לך חזרה טוב. ואם אתה שולח לא טוב, אז יש דברים לא טובים שיורדים לאדם. זאת אומרת, הכל זה כמו מראה. מה שאדם עושה, לפי זה יורד עליו שפע לעולם. אבל זה לא רק לו, זה לכל העיר, לכל המדינה, לכל העולם. משפיע על כל העולם כולו. עכשיו צריכים לדעת, אפילו שלפי תווי הפנים שלך רואים עליך דוגמה שאתה אדם רשע, לפעמים אלה המקובלים יכולים להסתכל על בן אדם ומיד לפי הפרצוף שלו רואים שהוא בן אדם רשע. מה פירוש? א', על איך שהפנים שלו בנויות, זה אחד, לפי האף, לפי השפתיים, לפי העיניים, לפי השיער, לפי המצח, לחיים, כל הדברים האלה, וגם לפי המעשים נרשם לו רושם במצח. הרי הקדוש היה יכול להסתכל במצח של האדם, להגיד בדיוק מי הוא מה הוא, וגם מי היה הגלגולים שלו. לפי המצח שלו היה יודע מי הוא היה בגלגול שעבר. אין היום מישהו בעולם שיכול לעשות כזה דבר, אבל מה שכן היה, עד לפני בערך 30 שנה, האבא של רב חיים קניאבסקי, קראו לו הסטייפלר, רבי יעקב קניאבסקי, הוא היה לו כמעט כל הזמן רוח הקודש, ואנשים שנכנסו אליו למשרד, לחדר, אז ידעו מראש שאם יש להם עבירות, כדאי מאוד שלא ייכנסו. או שאם הם חייבים להיכנס, אז שמים כובע ומורידים את הכובע על המצח. כי אם מישהו היה נכנס והמצח שלו היה חשוף, הוא היה רואה עליו עבירות, הוא היה מיד מגרש אותו. אמרנו, תסתלק מפה, אל תכניסו אותו.
אז אנשים רעדו, אז כולם היו באים ככה עם המצח, אומרים לך תדע מה עשיתי. אנשים אפילו לפעמים לא יודעים מה גודל האבונות שלהם, כן? כמו שאמר לי איזה חילוני אחד, אני צדיק, לא מעשן, לא שותה, לא משחק סנוקר, לא גונב מאף אחד, לא פוגע באף אחד. אמרתי לו, אתה שומר שבת? הוא אומר, לא, אני לא דתי. אמרתי, אז אתה פוגע בהשם כל רגע. אתה מורד בקדוש ברוך הוא, מה זה לא פוגע באף אחד? באנשים אולי אתה לא פוגע, אבל בדבר הכי חשוב שזה הקדוש ברוך הוא, אתה פוגע כל שבוע. לא, לא לזה התכוונתי. תכף אני גם יוכיח לך שאתה פוגע בשכנים ובאנשים ובחברים ובעובדים ובהורים. חסר? מה, אתה מכבד את ההורים? אתה עומד שאבא שלך נכנס? אתה שותק כשהוא מדבר? אתה לא יושב לו אף פעם בכיסא? אתה לא מתפרץ לדבריו? אתה לא סותר את דבריו? מה, אל תגזים, מה? זה נקרא לכבד, לא לפגוע. קיצור, הרבה חושבים שהם צדיקים והם מדמיינים. מה קורה לאדם מדומיין? הוא בונה לעצמו אשליה. חי בדמיונות. רוב האנשים הם ככה דרך אגב. רוב האנשים, מעל 90% מהאנשים הם חיים בדמיונות. חיים בדמיונות, כל אחד יש לו את הדמיון שלו. אחד חושב שהוא חכם, השני חושב שהוא עשיר. הרי דוגמה, יש עכשיו ישראלי שהוא עשיר, קנה איזה אוטו גרמני, BMW, לא יודע, מסתובב בכביש כמו טווס, מסתכל ימין ושמאל, מי מתפעל, מי לא, עד שלוקחים אותו לטיול לניו יורק. ואז הוא רואה מה זה עושר של אנשים, הוא אומר, מה, אני מצחצח נעליים לידם. אז הוא מבין שהוא סתם עני, רק ביחס לישראלים יש לו קצת, איך אומרים, פרנסה, זהו. פתאום הוא בא, רואה אנשים שלהם 100 מיליארד דולר, 40 מיליארד דולר, 50 מיליארד דולר, אחוזות, בתים בגודל של עיר. בן אדם יש לו 4-5 וילות כאלה בגודל של עיר כל אחת, משרתים, נהגים, פותחים לו את... אומר, מה, אני חשבתי שאני אשיר עם ה-BMW הקטנה שלי. תעליות של ירושלים היא לא עולה, אלא הם כן מנמיכים את המזגן. המכוניות בארץ הן קטנות. אין להם את הכוח להעלות את העליות של ירושלים. בקיצור, הכל יחסי. ולאדם שחושב, נגיד דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, היה איזה אחד באיטליה, בפדובה, פרופסור יהודי חילוני, לפני מעל 200 שנה. זה היה התחלת החילוניות, דור ראשון של חילונים, עד אז לא היה חילונים בעולם. בכל המדינות, כולם היו דתיים. עד שבא אחד בשם משה מנדלסון, ימח שמו וזכרו, שהוא התחיל את תנועת ההשכלה והפיל מאות אלפים לסטרא אחרא, אם לא מיליונים. כל הצרות שיש היום לעם ישראל, כל השנאה לדת, כל החילוניות, הכל אשמתו. אין בן אדם יותר שהביא אסון על עם ישראל יותר מהנבל הזה. יותר מהרצל, כן. כי הרצל היה הרבה אחריו. הרצל הוא הקורבן שלו. ודאי, הוא היה לפני 230 שנה. הוא הראשון שפרק עול. מה פירוש? הוא לא נהיה חילוני. הוא רק יצא מהישיבה ועבר לאוניברסיטה. עד אז אף יהודי לא העז לדרוך באוניברסיטה. כולם ידעו שזה מקום של כפירה. מלא גויים, מלא פריצות, מלא כפירה. מלמדים ש... העולם נהיה מאיזה פיצוץ מקרי, ובאנו מהקופים, וכל השטויות שלהם. והוא החליט שכדאי ללמוד גם את חוכמת הגויים. והלך לאוניברסיטה, ומיד ראו שהרב האורתודוקסי הלך לאוניברסיטה, אם ככה גם לנו מותר, התחילו יהודים להירשם לאוניברסיטה. אפילו הבנים שלו נכנסו לאוניברסיטה, וכולם הכירו שם נוצריות, התנצרו, והתחתנו עם הגויות. זאת אומרת, השושלת שלו כבר בחייו נקטעה. כבר שילם על זה מחיר כבד. זהו זה, הוא הדור האחרון של יהודים. מפה והלאה, מהבנים שלו והלאה, כולם גויים, כי התחתנו עם גויות. הבא מן הגויה קרוי בנה. אז הוא כבר בחייו שילם את המחיר, נקטעה השושלת שלו. אבל מי ששילם את המחיר הכי גדול זה עם ישראל. כי אנחנו רואים עכשיו שעם ישראל... בגלל שהתחילו לפרוק עול ולעזוב את התורה וללכת לכל מיני אוניברסיטאות,
מה אנחנו רואים? שכמעט ולא נשארו אנשים שקשורים לקדוש ברוך הוא, אפילו לא 20%. אז 80% ירדו לאבדון, אין להם עולם הבא, מחר הם נפטרים, אין להם מחלל שבת, מות יומת. הרמב״ם כותב, מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח. שהוא נפטר, הוא היה צריך להיכנס למקום של נצח נצחים, של עונג רוחני שאין דוגמתו, ומונעים ממנו את הכניסה, מחרימים לו את החלק שהוא נולד איתו. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כל יהודי נולד עם כרטיס לעולם הבא, אבל על הכרטיס יש תנאים, והתנאי הכי חשוב זה שמירת שבת. כי מי שלא שומר שבת, מה כתוב עליו? מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. אין שום הבדל בינו לבין אחמד, אין שום הבדל בינו לבין קריס, אין שום הבדל בינו לבין מיסטר לי מסין. אין הבדל. מה? שמיסטר לי, כמו שמור שם לבות נלוח, יש לו עולם הבא. יפה מאוד. כן, אבל אתה יודע, היום הגוי, אתה צודק מה שאתה אומר, אבל היום ביני לבינך, כמה מיסטר לי שומרים שבע מצוות בני נוח? הם אוכלים עכברים שהם עוד זזים בצלחת. הם אוכלים ג'וקים ותולעים והם עוד חיים, וזה עבר מן החי. אסור לאכול בעל חיים שעוד חי בצלחת. והסינים אוהבים לאכול בעלי חיים בזמן שהם עוד זזים בצלחת. הם לוקחים את העכבר הקטן, שככה הוא זז, טובלים אותו בסוי סוס. אתם יודעים מה זה סוי סוס? רוטף סויה. וככה איכשהו עם שני המקלות, פותח את הפה התמה שלו, ומשחיל שם את העכבר, ואחרי זה אוכל איזה ברוקולי אחד, שגם שם יש איזה 20-30 תולעים וברחשים. ייצור, הצלחת שלו שורצת בשרצים. אז ממילא כמעט כל הסינים הם ככה, הם כולם אוכלים דברים שזזים בצלחת, והם גם אוכלים את הקוף בזמן שהוא חי, קושרים לו את הידיים לשני עצים עם חבלים, פותחים לו את הקרקפת ככה עם סכין גילוח, מרימים את הכיפה ויושבים מסביב ועם כפית וחוסים לו ככה במוח, חותכים בזמן שהוא ככה מסכן ואוכלים ככה את המוח. גם היפנים, אני פעם הצלחתי להציל יהודי, חבר שלי לשעבר, שהכיר בניו יורק איזו גויה יפנית, והיא נדבקה בו, לא סתם כתוב קשורה בו ככלב, לא עזבה אותו. כל פעם שהוא רצה להיפרד מנה, היא הייתה באה יושבת ליד הדלת שלו בבניין במנהטן, שעות עד שיחזור הביתה, יושבת שם במסדרון, על השטיח של המסדרון, לא מוותרת. אז הוא גם היה חלש אופי, כל פעם שהוא רצה לעזוב אותה, קפץ עליו היצר הרע, היה נכנע. בסוף מה קרה? מישהו גילה לי את הסוד הזה שהיפנים אוהבים לאכול את המוח של הקוף עם כפיות בזמן שהקוף חי. אמרתי לו, סיפרתי לו את זה, אחרי שהוא שמע כזה דבר, אמר לה, שמי, אני יהודי, אני לא יכול בחיים שלי להתחתן עם אחד שהעם שלה אוכל ככה קופים עם המוח, עם כפית, זה לא בשבילי. וברוך השם, איך אומרים, ניצל, הבחור ניצל, בזכות הקוף הזה, הסיפור. איך הם תופסים את הקופים? לא קל לתפוס קוף, צריך להיות מהיר מאוד כדי לתפוס קוף. הוא רץ, קופץ, מקפץ על העצים, גם הוא רץ מהר, איך עכשיו תתפוס אותו? יש להם שיטה, הם גילו שהקופים אוהבים אורס פרסי. יש להם טעם טוב לקופים. אז הם לקחו קופסה מפלסטיק שקוף עם חורים בארבע צדדים, החור שטוח, ומילאו אותו ככה הרימה של אורס פרסי, והקוף מריח, זה יוצא ככה מהריח, יש להם חוש ריח טוב, הוא מתקרב ככה, והוא מכניס את היד, מוריד אותה, תופס אורז. עכשיו שהוא סוגר את היד, היד לא יכולה לצאת, כי החור שטוח, רק יד שטוחה נכנסת. שסגורה, נתקע לו היד. אז עכשיו, איך שהוא מכניס, ואיך שהוא תפס את האורז, מקיפים אותו כמה סינים עם רשתות, ככה, עכשיו הוא לא יכול לוותר על התאווה שלו. הוא לא משחרר את האורז.
שימו לב מה זה בעל חיים. אין לו את השכל לשחרר, לפתוח את היד, להוציא אותה כמו שהיא נכנסה ולברוח. אז זה המוות שלו, התאווה לאורז הפרסי. איך שהוא דה, נתקעת לו היד, הוא מנסה ככה חזק, היד לא יוצאת. קופצים עליו כל הסינים, שמים אותו ברשת, לוקחים אותו, קושרים לו את הידיים לשני עצים ואת הרגליים, חותכים לו את הראש, וככה מתחיל המשתה שלהם. זה ככה עושים. יש להם לסינים עוד שיטה, איך הם תופסים דגים. יש את הסקנאי הזה, אתם מכירים אותו? יש לו סק פה, מקור ארוך. לוקחים אותו בסירה, קושרים לו חבל לצוואר עם לולה. עכשיו הסקנאי הזה מסתכל על המים, עוברים דגים גדולים. פאק, בשנייה הוא תופס את הדג עם המקור, מרים אותו למעלה, הוא עומד להשחיל אותו לגרון, והסיני יושב שם, קורא עיתון. כל פעם שהוא מרים דג, מה הסיני עושה? מרביץ משיכה, הוא נחנק, נופל הדג לסירה. עוד פעם, תפס עוד אחד, הסיני מושך. ככה כל היום, הוא מרים דגים והסיני מושך. תראו איזה ציפור טיפשית. אחרי 50 פעם ביום שהרמת ומשכו לך ככה את הצוואר, ואתה רואה שהדגים לא נכנסים לך לבטן. למה אתה לא מפסיק? כי הוא בעל חיים. ככה בן אדם בלי תורה אותו דבר. חוזר על אותו שטות, על אותה תאווה, כל פעם אותו דבר, כל פעם זה הורג אותו מחדש, כל פעם הוא משלם מחיר מחדש, ולא מפסיק עד יום מותו. מה הדוגמה? סיגריות. הוא יותר משתעל, הוא יותר מסריח, הוא יותר דוחה, הוא יותר סובל, הוא יותר בקושי עולה מדרגות, כל חודש מצבו מחמיר, הוא מרגיש את זה. אני לא יכול לנשום, יש לי מסכת חמצן, יש לך סיגריה בשבילי. בבית חולים, הוא מוציא את המסכה ושואל, למי יש פה סיגריה? למה? מעדיף למות ולא לוותר על השתי דקות תאווה. כמו הציפור הזאת, היא יש לה איזה חשבון, בסוף אולי איזה דג ייכנס. אבל כבר שנים, על גבי שנים, בסוף היום הסיני זורק לה איזה דג, ככה שהיא לא תמות. בכל זאת, זה תרנגולת שמטילה ביצי זהב. כל דג מוכרים 100 דולר. תופס דגים גדולים, אתם יודעים, מותחים אותם, מוכרים אותם במשקל. דגים זה דבר יקר. בקיצור, ככה הם תופסים את הדגים. מזה הם חיים, מה יש להם כבר? אין להם עכשיו הרבה כסף לבשרים וכאלה. הם אוכלים ג'וקים, עכברים, כלבים ודגים כאלה שהם תופסים. ואיך הם אוכלים את הכלב? יש להם סיר ענק, ענק, יש בו אולי איזה... אפשר לשאול את חולדאי, הוא יודע. הוא יודע, הוא טעם מזה, כן. חולדה אוכלת כלבים. בדרך כלל זה הפוך, כלב אוכל חולדה, לא? בקיצור, אז יש להם סיר מבעבע גדול, יש שם מאות ליטרים של מים רותחים, ככה אתה רואה את המים מבעבעים. הם תופסים כלב גדול, חי, זורקים אותו ככה לתוך המים הרותחים, מחכים כמה שניות, המסכן הזה נשרף עכשיו למוות, אבל הוא לא מת. ואז הם מוציאים אותו, הוא גוסס, ובשנייה אחת הם עושים חיתוך לאור, ככה מסביב לצוואר, ושליק, מושכים את זה כמו שמושכים מבן אדם את המכנסיים. והאור יוצא בשנייה. זה הסיבה שהם זורקים אותו למים החמים. זה מפריד בין האור לבין הבשר. אם הוא ירגו אותו עם האור על הבשר, ייקח חודש לקלף את האור עם הסכין. זה גם לא יצא טוב, יהיה הרבה בזבוז של בשר. ככה זורקים אותו למים הרותחים, ומוציאים לו את האור, ואז אתה רואה כלב בלי פרווה, בלי האור שלו. רק הבשר. וכמובן הוא אחרי כמה דקות מת, ככה הם אכזרים, ככה הם עושים. וזה נגד התורה כל הדברים האלה. וגם לגויים אסור לעשות את הדברים האלה. גם לגויים אסור. כי אמנם לגויים יש שבע מצוות עיקריות, אבל כל מצווה שהשכל האנושי מחייב, גם הגויים מחויבים. למשל, אמנם לא כתוב בשבע מצוות בני נוח, כבד את אביך ואת אמך, אבל כל גוי בר דעת מבין שצריך לכבד את ההורים שלו. אפילו המאפיונרים מכבדים את ההורים שלהם, האיטלקים. אפילו המחבלים של החמאס מכבדים את האבא. זה לא צריך תורה בשביל זה, זה היגיון בסיסי.
לא ללכלך את הרחובות, איפה שאתה חי, לא להביא כל מיני מחלות, יתושים, מחברים, זה דבר רגיוני, זה לא צריך תורה בשביל זה, זה צריך להיות בן אדם. כל מיני דברים של דרך ארץ, לא לנקנח את האף ולזרוק את המפית בזמן שכולם הולכים, אוכלים על השולחן. זה צריך תורה בשביל זה, צריך להיות בן אדם כדי לא לעשות את הדברים האלה. קיצור, כל מה שההיגיון מחייב, הגויים מחויבים. וההיגיון מחייב לא לענות בעלי חיים. והם לא אכפת להם, הם אכפת להם רק ממה שטוב להם. וזה לא מעניין אותם שהחיות סובלות וכו'. ולכן הם כבר, הנה לך, נתתי לך דוגמה, שכמעט ואין אף סיני ששומר שבע מצוות בני נוח. אני כבר, ברוך השם, זכיתי לגייר איזה מעל 100 סינים וקוריאנים. עם השנים, 28 שנה, אז הרבה התגיירו, אחד מהם היה מסינגפור. הוא היה לו סטודיו, היה עושה סרטים עם הממשלה של סינגפור. גילה אותי באינטרנט, ראה את האימות שלי עם הכומר, הוא היה נוצרי ואשתו. אחרי שהוא ראה את האימות, התחיל לראות סרטים אחרים, חזר בתשובה. אמר, איפה אני יכול להתגייר? אמרתי, תלך לאוסטרליה, שם יש בית דין. כבר קנה תפילין, מזוזות, ציצית, לומד תורה כל היום. בסוף, הלך לאוסטרליה, התגייר. ומה עשה? ויתר על כל הביזנס ועל כל המיליונים, עשה עלייה לירושלים, קנה דירה בהר נוף בכסף שהיה לו. גר צדק. גר צדק, צדיק יסוד עולם. סיני? סיני מסינגפור. עזב את הכל, ויתר על כל הביזנס, נכנס לישיבה בחווה דעת, יש שם פרוגרם לאנגלית, לדוברי אנגלית, שם על יד הבית של הרב עובדיה זצ"ל, ונולד לו בן, איך הוא קרא לו? יוסף. יוסף הונג, הצדיק. וכל ירושלים מדברים עליו, מהקידוש השם שהוא עושה. כל היום הוא עם גמרא ביד, לא מעניין אותו העולם הזה, זה במדרגה הכי גבוהה בעולם הבא. הוא ואשתו והילדים הצדיקים שם פרשו מכל הבלי העולם הזה. כן, אבל הוא כבר כל הזמן לומד, אי אפשר עכשיו, אין לו זמן לדיבורים. ברוך השם, ברגע שבן אדם מגלה את מתיקות התורה, איך כותב אור החיים הקדוש? אם בני האדם היו יודעים את המתיקות של התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. לא היו יכולים להתעסק בשום דבר חוץ מהתורה. יש בחורים צעירים, אומרים להם, כנס לישיבה, כנס, הם חושבים שהם עושים טובה למישהו, הם לא יודעים מה הם מפסידים. אם הם היו יושבים חודש בישיבה, עוברים את הקשיים הראשונים, כי הרי כל פעם שאתה נכנס למקום חדש, יש קצת קשיי הסתגלות. אפילו שזה מקום יפה וחדש, והכל מרווח ונחמד. בכל זאת, אתה עובר ממקום למקום, צריכים להסתגל. אבל ברגע שהם נכנסים למערכת, הם לא יכולים יותר להתעסק בשום שטות, רק רוצים ללמוד תורה. ולומדים ולומדים ונהיים גדולים בתורה ומצליחים בחיים. כשבחור אוהב את לומדי התורה מאוד. ולעומת זאת, אלה שלא נכנסים לישיבה, מה יוצא מהם? מה, בואו נסתכל על מצב הדור היום. תראו את מצב הנוער, תראו את מה קורה היום. מה הולך פה היום? מה, לא נתפס בשכל מה שקורה פה. כשאני הייתי בכיתה ח', אחד בבית ספר התחיל לעשן סיגריות, בבת ים. כיתה ח', כל בת ים רעדה ממנו. אבא שלי עליו השלום היה מזהיר אותי. היה אומר, תשמע, תתרחק ממנו. כשהוא בא לשחק, תלך. אל תתקרב לבן אדם הזה. המורים רעדו ממנו. כולם ידעו שזה העבריין של בת ים. למה? גיל 13 התחיל לעשן סיגריות. זה נכון שאתם צוחקים עכשיו? מה זה? מה הוא חולם זה? מה איזה סיפור זה? נכון שזה נראה היום הזוי? כל ילד שני, אפילו בחורי ישיבות מעשנים. מגפה. אבל זה היה פשע גדול לבחור כזה צעיר לעשן סיגריות. תסתכלו עליו כעבריין לכל דבר. ולמי היה קעקועים? רק לאנשים שנכנסו לבית סוהר. למי היה קעקועים? מה? אני זוכר רק התחילו אופנת העגילים. איזה אחד שם עגיל, לא צריך לספר לכם איך כולם קראו לו. זה לא היה נתפס. ומאז ועד היום, 40 שנה, מדרדרים כל יום, כל שעה. מדרדרים ומדרדרים וסמים ומה לא, מה לא. וגירושים כמעט בכל מקום.
ודיכאונות, והתקפי חרדה, ומי יודע, אחד אמר לי, אמרתי לו, תראה, אני לא מבין, בונים פה בכל הארץ אלפי בניינים, איפה שאתה לא הולך, בניינים חדשים, ואיך הנדלן רק עולה פה, מאיפה אנשים יביאו, זוג צעיר, מאיפה יביא כסף לקנות דירה, זוגות צעירים אין על מה לדבר בכלל, אם זה לא הורים עשירים, אין בכלל שום סיכוי, 500 שנה הוא יעבוד, לא יקנה דירה, במשכורת שלו, זה עבוד כבר, ורק עולה. אז שאלתי איזה אחד, קבלן שבונה בניינים, ידיד שלי אחד, אמרתי לו, תגיד, אני לא מבין, כל מדינה הנדלן עולה, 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 בום, מתרסק בסוף. ככה זה, עולה, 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 בום, מתרסק, עוד פעם עולה, מתרסק, עולה. עכשיו העלו את הריביות, 7-8% ריבית. לאנשים לא אמור להיות את הכסף הזה, זה המון כסף. איך זה שממשיכים להזמין ממך דירות כמו לחמניות? מה הוא עונה לי? לא תאמינו. אמרתי לו, מאיפה בא הגידול הזה שרוצים כל כך הרבה דירות? אומר לי, קודם כל היה עלייה גדולה מאמריקה, ועלייה מצרפת, ומאוד מדינות. ויש גידול של האוכלוסייה שהרבה מביאים ילדים, אז צריכים עוד ועוד. אבל הסיבה העיקרית, מי יודע מה היא? הסיבה העיקרית לזה שיש ביקוש אדיר לדירות. מי יודע מה הוא? מה היא? לא תנחשו. אני לא ניחשתי. עד שהוא לא אמר לי, לא עליתי על זה. מה? כמות הגירושין במדינה. כל משפחה עכשיו צריכה שתי דירות. בגלל שאיפה הבעל יגור. לכן מוכרים דירות של חדר שינה אחד בקרוב ל2 מיליון שקל, כפר סבא. קטנות! חדר ומטבחון. זה לא נתפס. למה? כי אלה שעזבו את הבית, הוא צריך חדר בשביל בן אדם או שניים. בית, דירה, איפה להיות? מה, הוא עכשיו יקנה דירת 4 חדרים, 5 חדרים? לא. הוא צריך דירה קטנטנה, והדירות הקטנות האלה יש להם שוק חם מאוד. זאת אומרת, כל הזמן המחירים עולים כי אנשים מתגרשים, שימו לב. אם אנשים היו יודעים להתנהג, והיו מכבדים את האישה ואת הבעל ואת כל מה שצריך, היה לך פחות 500,000 דירות לקנות. אז כל הנדלן היה יורד. למה הנדלן לא יורד? כי כל הזמן אחוז הגירושין עולה. עוד מעט נגיע ל-100% גירושין בדור החדש. אז כל משפחה זה מלכתחילה כבר שיקנו שתי דירות. פעם אני הלכתי לרבנות, ישבו שם איזה זוג טרי, שבאו להירשם לנישואים. אתם מכירים את העושר והדמיונות, וואו. האביר שלה, האביר על סוס, אביר החלומות, והוא חושב, יש את חייל, יושבים שם חייכים, אז איזה אחד שם אמר, מה באתם, אומרים להירשם לנישואים, וליד זה יש משרד לגירושים, שני חדרים, אחד ליד השני, אומר, אני יכול לתת לכם עצה? אומרים, כן, תיקחו גם מספר, תירשמו גם בגירושים. מה? סליחה? ככה אתה מאחל לנו? לא, לא, חס וחלילה, אני מברך אתכם שהנישואים שלכם יצליחו והכל יהיה טוב. אלא מה? אני פה הרבה שנים בבניין הזה. אני יודע שכמעט כל מי שבא לפה עם חיוכים, חוזר לפה תוך זמן קצר ומחכה 3 שנים עד שיקבלו אותו לגירושין. מעכשיו תחסכו את התור. שמעו בקולי. אם לא תצטרכו, עד רבה, המספר יתבזבז. מה אכפת לכם? לא עולה לכם כסף. אבל אם תצטרכו, ברגע שתרצו להרוג אחד את השני, כבר יהיה לכם תור מחכה. לא תצטרכו לסבול עוד שנה ביחד, 2 בדירה. בדיחה עצובה מאוד. צוחקים, אבל זה עצוב מאוד, זה המציאות. בקיצור, נחזור לעניין. אז באמת, הסטייפלר יכל לראות על בן אדם את העבירות שלו. היו בדורות הקודמים כאלה אנשים. הבבא סאלי, אני לא יודע אם הוא היה יכול לראות בפרצוף של הבן אדם מי הוא ומה הוא, אבל בטוח שסיפר איזה אחד שהוא היה מסתכל בכסף ורואה איזה כסף כשר ואיזה כסף של חילול שבת או של גזל או של כל הדברים האלה. והוא לא היה מסכים לקחת כסף לא נקי. באמריקה יש איזה רב אחד צדיק, קוראים לו הרב מרדכי אדרת. הוא היה פעם שכן שלי, גר בלוק וחצי לידי.
עכשיו, אחר כך הוא עבר לאיזה קהילה פרסית, מקום שנקרא גרייט נק. והפרסים אוהבים אותו, כי הפרסים אוהבים מקובלים, אנשים מיסטיים, אנשים קדושים. לא מספיק להם רק רב תלמיד חכם שמלמד תורה והלכות. חפשים איזה מלאך, והוא הכי קרוב למלאך שאתה מוצא. פעמיים ביום למקווה, שמירת העיניים, רוח הקודש, כל מיני דברים יש איתו. יום אחד שהוא עוד היה גר במונצי, אני הייתי נוהג לבוא אליו כמעט כל יום בצהריים. הייתי בא, אני רואה אותו עומד ליד התיבת דואר, פותח את הדואר, שם הבתים פרטיים, אז התיבת דואר היא על הכביש. עומד ליד הכביש, מוציא את המכתבים, פותח, צ'ק. קורא את הצ'ק, זורק בקופסת פלסטיק. פותח עוד צ'ק, קורא את הצ'ק, זורק. עוד צ'ק, מכניס בכיס. עוד אחד, קורא. אומר לו, מה אתה עושה, כבוד הרב? מסתכל עליי, אומר לי, תלמד. לא מכל אחד כדאי לקבל כסף. אמרתי לו, מה, אבל אפילו בן אדם רשע רוצה לתת צדקה. מה, נמנע את זה ממנו? אומר לי, בוא, כנס אחריי. הכנסתי לבית שלו, פתח לי מגירה, היה שם לפחות 200 צ'קים, אולי 300, ככה במגירה זרוקים. אומר לי, אתה רואה את הצ'קים האלה? אחד לא הפקדתי מאז שנפתח הבית כנסת מעל 20 שנה. כל מה שאנשים נתנו על העליות, על תרומות וזה, לא הפקדתי צ'ק אחד. אמרתי לו, למה? אומר, אם אתה תתחיל להפקיד צ'קים של האנשים, כל אחד נהיה הבוס שלך. תעשה ככה, תעשה משברך, תן לזה עלייה, תן לנו לעשות בר מצווה, תשנה את השעות של השיעור. כל אחד, אתם יודעים, בעל המאה, הוא בעל הדעה. פתאום יהיה לי פה 300 דעות. אני משלם הכל, אני משלם חשמל, אני משלם על הטישו, אני משלם על כל מה צריך, ניקיונות, שואב אבק, הכל אני משלם, שאף אחד לא יגיד שהוא רוצה לעשות כך וכך וכך וכך, לא צריך ויכוחים. דרך אגב, יש לזה עוד סיבה קבלית. כשאתה מקבל, אתה מושפע. כשאתה נותן, אתה משפיע. ברגע שאתה נהפך למושפע, ירד לך כל הכוח להשפיע כמעט. אני אתן לכם ראיה לזה מהתורה. שמשה בא לדבר עם עם ישראל, איך הוא פותח את הנאום? דבר אחד לא קיבלתי ממכם. לא נתתם לי לא משכורת ולא חמור ולא כלום. כל מה שעשיתי בשבילכם, הכל היה בחינם. ככה הוא פותח את הנאום. אותו דבר שמואל הנביא. שמואל הנביא שנותן נאום, מה אומר לעם? אפילו חמור שהייתם חייבים להביא לי, כי זה כלי רכב, אני הייתי בא אליכם. שמואל היה יורד אל העם. הוא בא אל העם, כל הרבנים, האנשים באים אליהם. שמואל היה הולך עם החמור אל העם. אז הם היו צריכים לקנות לו את החמור. גם זה הוא סירב לקחת. אז שואלים, למה? למה הוא לא רצה לפחות חמור לקחת? אומר, כי ברגע שאלה שאתה בא להוכיח אותם ולתקן את מעשיהם, ברגע שאתה מקבל מהם כסף ותרומות ורכב וכל מה שצריך, אין לך יותר את היכולת להשפיע עליהם. א', אתה מתבייש. ב', אתה פוחד שהם יפסידו לתרום. ג', גם אם אתה אמיץ ויש לך ביטחון ולא אכפת לך שהם יכסו ויפסיקו לתרום ושיקומו וילכו, זה לא מה שמפריע לך. אבל אפילו אם אתה לא פוחד ואתה עושה את כל מה שצריך, מכל מקום הכוח שלך לשנות את מעשיו של זה ירד מאוד. הוא כבר לא אוחז ממך. ברגע שהוא מאכיל אותך ונותן לך כסף, אין לך את היכולת להגיד לו מה לעשות. זה העולם, אין מה לעשות. גם תראו, להבדיל בקבוצות של ספורט, יש איזה עשיר שקונה את הקבוצה, משלם מיליונים, לא יודע כמה, ויש מאמן, מה עכשיו בעל הקבוצה הוא לא מאמן, הוא לא יודע כדורגל, הוא לא יודע כדורסל, הוא רק איש עשיר שקנה קבוצה כמו ביזנס. אבל מיד הוא כבר אומר למאמן מה לעשות. אני רוצה שזה ישחק, את זה תעיף. מה, אבל אתה לא רופא. מה עכשיו אתה נכנס לחדר ניתוחים? קנית את הבית חולים. באמריקה יש כזה דבר, רופא, בן אדם שהוא לא רופא קונה בית חולים. זה בית חולים פרטי. אבל הרופאים שם מנהלים את הכל, יש רופא גדול, הוא אחראי, ויש רופאים קטנים.
תאר לך בעשיר הזה, נכנס לחדר ניתוח, מה אתם עושים? יש פה עכשיו איזה שבץ מוחי. לא, לא, תעשה מהצד השני. מה? לא אוהב מהצד הזה, זה מזל רע. תעשה מצד ימין. עזוב, צד שמאל זה כללה. שמאל זה תמיד דין. תראה את מה שקורה פה עם השמאלנים, תבין. שאוכלים משהו, שמברכים עליו, באיזה יד מחזיקים אותו? ימין. למה? ימין זה חסד, זה רחמים. שמאל זה דין. זה אנשים קפדניים, אנשים שצרי עין, אנשים עם רעות. כל מה שתעשה להם לא טוב להם. וגם אין שום קשר בינם לבין האמת. כרגע הוא במצב כזה, אז הוא אומר משהו. בעוד חודשיים הוא יהיה במצב אחר, הוא אומר בדיוק הפוך. מה עם מה שאמרת לפני חודשיים? זה מוקלט בכל העולם, משמיעים את זה. אתה לא מתבייש, הוא יעשו ממך צחוק. כשרק לפני שבועיים אמרת שאתה מתחייב, ועכשיו אתה עושה הכל הפוך, אין שום בושה. דרך אגב, הרי אנחנו היינו מתביישים, ביני לבינכם. אם הייתם עומדים בתוכנית טלוויזיה עם נייר, אני חותם, אני מתחייב, א', ב', ג', בחתימה, באולפן, בשידור ישיר. היה לכם לב אחרי שבוע ללכת לעשות הכל הפוך? הרי הייתם נהפכים לבדיחה הכי גדולה בהיסטוריה, נכון? אבל השאלה שלי אליכם היא כזאת. איך זה בכל זאת כל כך הרבה פוליטיקאים עשו את זה? מי יודע? אין בושה. התשובה, אני אסביר לכם איך זה ונתקדם. התשובה היא, רבותיי, יש בעולם הזה שתי בוסים. בוס אחד זה הקדוש ברוך הוא, והבוס השני זה השטן. יש אנשים שהם ברשותו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בוחר אותם, אתה שלי, אתה בן שלי, אתה צדיק, אתה בן... בכם אני משתמש לעשות טוב בעולם, ללמד תורה, לפתוח ישיבות, להחזיר בתשובה, לעזור לעניים, לאלמנות, יתומים וכו', לעשות דברים טובים. ויש את השטן שהוא מקבל את כל האנשים הרעים, כל המורדים, כל אלה שעושים צחוק מהתורה, כל אלה שעושים זימה וזנות וכל הדברים הכי נוראים, כולם הם ברשות השטן. ברגע שהשטן קיבל רשות להשתלט עליך, אין יותר שום היגיון במעשיך. הוא שולח אותך לשליחויות לפי מה שטוב לו כרגע. אם השטן רוצה שהאחים המוסלמים ייכנסו לפה וישדדו את המדינה במעל 50 מיליארד, הוא הופך מיד לראש ממשלה את הראש, זה לא בידו יותר. ועושים דרכו את מה שהשטן רוצה. ככה היה עם אריק שרון, ראיתם? הוא היה כהניסט. בשנייה התהפך ונתן את כל גוש קטיף. איך זה ייתכן כזה דבר? פשוט מאוד, ברגע שאתה ברשות השטן, השטן מקטרג על היהודים, הקדוש ברוך הוא נאלץ להיכנע בבית הדין, אין מה לעשות, אין מה לענות. השטן הוא הקטגור, הוא התובע, והוא יש לו טענות קשות, ואין מה לענות. אין להגנה של עם ישראל, המלאך המגן על עם ישראל, אין מה לענות. אז עכשיו צריכים להחליט על עונש קולקטיבי. מה עושים? עוקרים יישובים, שוברים בתי כנסת, מוציאים ילדים מהבית שלהם, זורקים אותם בבתי מלון 10 שנים, בלי מקום שיהיה להם לגור. גומרים על דור שלם. איך בן אדם שהיה כהניסט לא פחות מהרב כהנא, פתאום שיתף פעולה עם כזה דבר? בדרך הטבע הייתי אומר, כנראה נתנו לו איזה 20-30 מיליון דולר לאיזה חשבון בשוויץ, האמריקאים, ואמרו לו, אנחנו, we will take care of you, Mr. Sharon, don't worry. אתה מסודר לכל החיים. תגיד לנו מספר חשבון, מחר בבוקר הכסף יועבר, אנחנו צריכים שתחתום על המסמכים. אל תעשה בעיות, זה חשוב לאמריקה. ובזה הם גומרים את הסיפור, הם משחדים את כולם הרי. אבל היום כבר לא צריך את זה. ברגע שהשטן רוצה את זה, הוא תופס את הבן אדם ומשכנע אותו שזה הדבר הנכון לעשות. ודרך אגב, אני רוצה להגיד לכם שכל הפוליטיקאים האלה שהתהפכו בן לילה, חברו אותם למכונת אמת, והם יעברו את הבחינה. תגיד להם, נראה לך שמה שעשית זה מעשה של אמת לטובת עם ישראל, או שזה הבגידה הכי גדולה שהייתה? תגיד, עשיתי למען עם ישראל, והמכונה מראה שהוא לא משקר. למה? כי הוא ברשות השטן, והשטן שולט בו, אין מה לעשות.
זה מה שכתוב, ש... שלעתיד לבוא, שנפטרים האנשים, הקדוש ברוך הוא מראה את היצר הרע לצדיקים כחוט, כער ענק. ער ענק. והוא מראה, הצדיק אומר, מה, כזה ער עברתי? ולרשעים הוא מראה את זה כחוט השערה. והרשעים אומרים, מה, כזה ער קטן לא ראית, לא עברתי, איך זה יכול להיות? אלא הקדוש ברוך הוא רוצה שהצדיקים ירגישו טוב, שהם עמדו במשימה, ותראה איזה ער צלחת. והוא רוצה שהרשעים ירגישו רע. תראה איזה הר קטן לא עברת. אז עכשיו האכזבה היא שבעתיים. מה, כזה דבר לא הצלחתי לעמוד במשימה? על זה אני הולך לשלם עכשיו אלפי שנה בגיהנום? כאב לב גדול. מילא היה משימה קשה מאוד, אז בן אדם אומר, טוב, תשמע, זה היה משימה קשה, לא היה לי הרבה סיכוי. אבל שעכשיו זה נראה לו כחוט השערה, הוא הורק את עצמו. הוא הורק את עצמו, הוא אומר, יואו, רק הייתי משנה א', ב', ג', הכל אצלי בחיים היה מתהפך. מה הדבר הכי חשוב? כשאדם מתחיל לחזור בתשובה, מתי אתה באמת יודע שהוא בעל תשובה? מתי? אני אתן לכם ראיה. חילוני שמתחיל להניח תפילין, אומרים לו החבר'ה בעבודה, מה קרה, איציק, התחרפנת? מה, אתה גם כן עכשיו עם כל הקמאות האלה? לא, לא, למה לא? מה יש? מה התחלת להיות דתי? לא, מה פתאום? תירגעו, מה אתם בלחץ? אני חילוני למאדרין, סך הכל מניח תפילין. טוב, טוב, נבהלנו. אחרי כמה ימים מגישים לו איזה פיצה עם נקניק. חבר'ה, אנחנו יהודים, מה זה? אני הולך לקנות פיצה מאדרין. בוא נה, אתה נוכל, אתה באמת נהיית דתי. לא, מה פתאום? סך הכל אוכל כשר. מה, מי שאוכל כשר אז הוא דתי? טוב, בסדר, שכנע אותם. החליט לשים מזוזות בבית. אומר, בואי נאדם, לא היה לי מזוזות. מזל רע. כבוד הרב, תביא לי 10 מזוזות. בואי נא, איציק, אתה מתחיל להתחרד. מה פתאום? מה, כל יהודי שיש לו מזוזה הוא דתי? חסר חילונים שיש להם מזוזות? טוב. ככה כל מה שהוא עושה, באים אליו החבר'ה בבעלה, מה, נהיית דתי? על הכל הוא יכול להגיד לו, והם השתכנעו, חוץ מדבר אחד. אם הוא נהיה שומר שבת, אומר חבר'ה, אני לא נוסע יותר באוטו, לא חשמל, לא טלוויזיה, לא סיגריות, הולך לבית כנסת ברגל, אין יותר אוטו. ברגע שהוא נהיה שומר שבת ובאים אליו החבר'ה אומרים, מה, נהיית דתי? הוא לא יכול להגיד לא. מכאן רואים שכל הבסיס של היהדות זה השבת. ברגע שנהיית שומר שבת, אתה כבר בעם ישראל. ברגע שאתה עדיין חלל שבת, אתה מחוץ לגדר. וזה כתוב מפורש בשולחן ערוך, לא סברה, שולחן ערוך אומר, מי שמחלל שבת הרי הוא מסיר את האות שקראתנו עם בורא עולם, ונראה שאין אלוקים גר בליבו, זרק את הקדוש ברוך הוא מהלב שלו. זה ההלכות הראשונות בהלכות שבת בשולחן ערוך. אז מה רואים מפה? לא סתם אומרים, חלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, אפילו אם נגע ביין, אפשר לשתות ממנו. אם יעיד, החתן והכלה לא נשואים. אם הוא בישל, האוכל זה בישול עקום, בישול של גויים. אי אפשר לאכול מזה. כל מה שהוא עושה, כמו גוי. יום אחד הוא נפטר, אי אפשר לקבור אותו בבית קברות יהודי. צריך לקבור אותו מעבר לגדר, אלא אם כן, הוא היה שומר שבת. אני, שאבא שלי נפטר עליו השלום, תושב רחובות. רוב חייו הוא חי בבת ים. בשנים האחרונות עברו לרחובות ליד אחותי והיו גרים קומה שישית כבר בגילו שהוא עבר, אני חושב היה בצוות 75 משהו כזה, 74 וגם כן עם הסיגריות בקושי היה נושם, הוא לא היה יכול לעלות 6 קומות ברגל ולרדת. אני עכשיו בשבת מתעלף בקומה השישית כבר, הוא ודאי לא יכול היה לעלות, אני לא מאשן ברוך השם, הוא לא יכול לעלות. אז לכן, מיד שהוא עבר לרחובות, כבר לא יכול ללכת לבית כנסת. בבת ים היה לו 3 קומות לעלות, והבית כנסת היה ממש מעבר לכביש. פה הוא כבר לא יכול 6 קומות. אז במילא הרב של הבית כנסת לא ראה אותו מעולם. אז עכשיו שהוא נפטר, גיסי מתקשר, אחי ואני בדיוק עומדים לעלות אל הטיסה, מוצא שבת בניו יורק, וגיסי הלך מהר, זה היה פה כבר בוקר, אתם יודעים, פה 7 שעות קדימה.
אז גיסי רץ לבית קברות, לסדר את הקבורה, הכל וכו'. מה אומר לו שם הרב? זה לא, הוא לא יכול לקבר במחלקה של היהודים. צריכים לקבור אותו במחלקה של הגויים, של המחללי שבת. אומר, למה? אלא אם כן תביא מכתב מרב שמעיד שהוא היה שומר שבת. ההלכה, אסור לקבור מחללי שבת מעורבב עם שומרי שבת. בבתי קברות האזרחים, חולון, ראשון, כל אלה, זה בתי קברות חילוניים, את כולם קוברים. לא משנה מי שתביא יקברו. זה המדינה מקצה בתי קברות, איפה יקברו את החילונים, מה יעשו? צריך בית קברות. בתי קברות חרדיים שהולכים לפי התורה, תשלם $1,000,000 על קבר, אם אתה מחלל שבת, לא יקברו אותך שם. אין, אסור. אסור, ואם בטעות קברו מחלל שבת בין שומרי שבת, ההלכה חייבים לפתוח את הקבר ולהעביר אותו, להוציא אותו משם. ואין דבר יותר גרוע מלפתוח קבר של בן אדם ולעשות לוויה מחדש, זה לא צחוק. אבל, ככה השם אמר, לא קוברים צדיק עם רשע ביחד. זה מזיק לצדיקים שקבורים שם. כי חלק מהנשמה של הצדיק נשארת בקבר. וכתוב אוי לרשע ואוי לשכנו. מי שצדיק לא מסוגל לגור בחברת רשעים. אם יש לו בבניין שכנים רשעים, כל מיני אוכלי שפנים, כל מיני סוטים מהמצעדי תועבה, כל מיני כאלה טיפוסים, אם הבן אדם זך בנפשו, איך שהוא רואה אותם הוא מקי. הוא לא יכול לנשום, מקבל התקף חרדה מהתומעה שיש עליהם. זה אמת לאמיתה. תראו כמה צדיקים שיש בירושלים, אנשים קדושים, הם לא יכולים לעמוד באותו חדר עם אדם רשע. רק הבן אדם מתקרב, אתה רואה אותם כולם אחוזי חלחלה. יש כאלה שהם באים לסמינר, הם יושנים על הרצפה. הם לא מסכימים לישון במיטה במלון. שום פנים ואומרים לו, כבוד הרב, זה מיטה חדשה, זה סדינים חדשים, הכל מכובס. לא, לא ישים את הגוף שלי על המיטה הזאת, שמי יודע איזה דברים נעשו פה. בקיצור, מי שאדם שהנשמה שלו מזוכחת מלימוד תורה ושמירת העיניים ומקווה וכו', הוא מרגיש את התאומה אצל האנשים. ומי שבעצמו תמה, תמה לא חש בתמה. כמו שמי שמעשן לא סובל אם מישהו אחר מדבר איתו ויש לו ריח של סיגריות, כי הוא בעצמו מלא בריח של סיגריות. מי סובל מהריח? אחד שלא מעשן. אני למשל לא מעשן, לא ישנתי מעולם. לפעמים, בעיירה שאנחנו גרים בניו יורק, כולם שם דתיים, כולם חרדים. אז זה מקום של חסד. כולם עוזרים לכולם. אז אנשים לוקחים טרמפים ברחובות. כל אחד שם את היד, ומיד האוטו הראשון עוצר. כולם לא מסיעים את כולם. אז לא צריך מוניות כמעט. כל מי ששם יד, לאן? לרחוב זה וזה. טוב, אני אקח אותך עד לשם וזה. צ'יק צ'ק, אנשים הולכים עם טרמפים. עכשיו, מה קורה? יש כאלה אנשים שמעשנים. אז אף אחד לא ייכנס לטרמפ עם סיגריה דלוקה. אז שהוא רואה שאוטו עצר לו, מה הוא עושה? לוקח את השחטה האחרונה, ככה סוחט את הסיגריה כפול ככה, עד חלות הנשימה, זורק, מוציא את האשן בחוץ ונכנס לאוטו. רק מה הבעיה? הנשימות. הנשימות ממלאות את חלל האוטו. טוב, אז אתה סובל. בשביל לעשות חסד לאנשים, לפעמים צריך לסבול. אז מה, זה חלק מהמצווה. לפום צער עד, כמה שאתה סובל יותר ככה, השם נותן לך יותר שכר. הבעיה אצלי, שאחרי שבוע, עם נסיעה בחלונות פתוחים, אני עוד מריח את הריח של הסיגריות. אחרי שבוע, שאני נוסע בכוונה כל הזמן עם חלונות פתוחים, שיתברר האוטו, זה כבר נספק בגג של הזה, בתקרה, אני כל פעם שאני מתיישב באוטו, וואו, איזה ריח חריף של סיגריות. וזה לא שהוא ישן לי בתוך האוטו, אם היה מעשן, זה השנה. זה רק מהנשימות. עכשיו, מי שמעשן היה מריח את זה? ודאי שלא. זה לכם דוגמה לגבי אדם שהוא טהור, ואדם שהוא טמא, הטהור חש בטמא. טמא אינו חש בטמא. למה? ככה זה. זו המציאות. טוב, בואו נתקדם, ננסה קצת לחסות את הנושא שביקשתם לדבר עליו. לא סיים עדיין עם הרופא. עם מה? רופא האיטלקי, משה מנדלסון. רופא מפדובה. אז היה איזה מדען אחד מפדובה, לא רופא, מדען.
והמדען הזה, הוא היה חשב שהוא חכם גדול, הוא מראשי החילונים. ויום אחד, הוא כל הזמן שמע שהחרדים אומרים, הגאון, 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 בלי להגיד מי. תאר לך היום בדורנו, אומרים ביום זה וזה יבוא אלינו לבית כנסת הגאון, לתת דרשה. אז מיד היה כולם שומעים את הרב, איזה גאון, יש אינפלציה בגאונים היום. כל תלמיד חדש בן 22 כבר הרב הגאון כותבים במודעות. אז עכשיו יש היום ברוך השם כל אחד גאון. אז השאלה היא ככה, שעכשיו אם יבוא ויגידו הרב הגאון, בלי להגיד שם, ידעו על מי מדובר? לא. יש אלפי אפשרויות. ואם רק יגידו הגאון, בכלל אף אחד לא ידע על מה מדובר. אבל בזמן הגאון מווילנה, כל מקום בעולם שאמרו הגאון, כולם ידעו שמדובר עליו. כי כולם היו גאונים, אבל הוא היה מדרגה אחת מעל כולם. היה לו מוח על אנושי. הוא כתב את התורה ברוורס. 304,805 אותיות. תבינו מה זה מוח. מי יכול לכתוב? אני מספר טלפון שלי לא יכול לכתוב ברוורס. שבע ספרות. מספר טלפון. ארבע פעמים אני אטעה עד שאני אכתוב אותו נכון ברוורס. וזה כתב את כל התורה ברוורס. יכול כזה דבר לעשות? יש לו ספר, הגאון מווילנה, ככה, אין בספר הזה אף מילה. הכל ראשי תיבות. כל הספר ראשי תיבות, ארבע ראשי תיבות, חמש, שתיים, ארבע, שלוש. אין בספר מילים. כל הספר ראשי תיבות. הוא מסתכל בראשי תיבות, הוא יודע את כל הדף. למה הוא כתב הכל בראשי תיבות? לחסוך זמן, לחסוך כסף. לא היה ניירות כמו היום. היום כל אחד הולך לחנות, קונה מחברת בשקל. אז מה היה? היה קלפים כמו של מזוזות, זה יקר, להוריד את האור, לאבד את זה, להוריד את האור, את השערות של הבהמה. קלף של מזוזה עולה $10 היום. רק הקלף, ריבוע קטן. עכשיו תאר לך, אתה רוצה לכתוב ספר מגילה שלמה, היה לך $10,000. קלף של ספר תורה זה הרבה כסף, זה אלפים. אז כיוון שלא היה נייר, ולא היה עתים כמו היום, היית צריך לטבות בדיו וסיפור, בקיצור סיפור היה לכתוב. אז כתבו מאוד מאוד קצר, הכל בקצר מאוד, וגם הרבה ראשי תיבות. ומי יכול לכתוב ספר שלם בראשי תיבות ולזכור מה הוא התכוון? רק הגאון. קיצור, האיטלקי הזה, שמע כל הזמן הגאון, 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 החליט, אני הולך לווילנה לראות מי זה הגאון הזה שכולם מדברים עליו. בא מפדובה, מאיטליה, הגיע לווילנה. הגיע לבית של הגאון מווילנה, היה שם איזה תלמיד, אומר, אני רוצה להיכנס לדבר עם הרב. אומר, הרב אין לו זמן לדיבורים. הוא כל היום לומד, כל היום וכל הלילה. הוא אומר, הוא הבין כבר שלא יכניסו אותו, במיוחד שהוא חילוני וזה, מה עכשיו באת לרב? בקיצור, אז מה קרה? המציא סיפור. אני באתי בעניין בעול, ממש פיקוח נפש. ויהודי חילוני מהאוניברסיטה. פיקוח נפש. הוא נכנס לתלמיד לרב, אומר שכאן איזה אחד בא במיוחד מאיטליה, עבור פיקוח נפש. חייבים לקבל אותו, אין ברירה. תכניס אותו. נכנס הפרופסור, אומר כבוד הרב, אני יש לי כאן 70 שאלות. מי כתב את 70 שאלות האלה? המדען. אבל הוא שיקר, הוא אמר שהמלך נתן לו את השאלות האלה. והיהודים חייבים להשיב על כל ה-70 שאלות, אם לא יזרקו אותם מהמדינה לגלות. אז הגאון מווילנה היה לומד גמרא ככה עם איזה מנורת נפט. אמר לו, טוב, תקרא את השאלות. 70 שאלות רציניות על העולם, על העולם הבא, על הנשמות, על הבריאה. אז האיטלקי חשב, כנראה הוא רוצה קודם כל לשמוע במה מדובר, איזה נושאים, אחרי זה נעבור אחד-אחד. אז הוא אומר לו, תקרא. אז הוא קרא את השאלה הראשונה, והגאון עושה לו עם היד, תמשיך, תמשיך. זה אנחנו יודעים ממה שהחילוני הזה כתב בספר שלו. הוא העיד. אז עכשיו הוא אומר לו, תמשיך. קרא את שאלה שנייה, שלישית, רביעית, והוא הגאון לומד גמרא, שקוע בגמרא, וכל הזמן עושה לו ככה עם היד. עכשיו הוא אומר, מה, הוא מזלזל בי? הוא מעטל בי? מה הולך פה? מה זה תקרא, תקרא? מה יועיל? אני קורא עכשיו 70 שאלות רצוף. הרי הוא לא יזכור, שנגיע לשאלה 70, מה הוא יזכור את שאלה מספר 1?
אחרי שהוא סיים לקרוא את ה-70 שאלות כמו טמבל, הוא בראש שלו אומר, מה הוא עושה ממני צחוק, נותן לי סתם לקרוא. אומר לו, אתה מוכן לתשובות? אומר, מה, ככה כבודו זוכר את כל השאלות? אומר, בבקשה, נו, אתה מוכן? התשובה לשאלה 1, 3, 7, 19, 41, עיין, הנביא ישעיה, פרק כך וכך, פסוק כך וכך, עד פסוק כך וכך, גמרא, בבא מציע, עמוד כך וכך, תוספות, תסתכל שם מה המהרש"א אומר. בקיצור, בתוך 5 דקות הוא ענה לו על כל ה-70 שאלות, והכל הוא עם מקורות. לך לפה, תעיין שם, נביא ככה, יחזקאל בתורה, פרשת כך וכך, דברי רש"י, דיבור המתחיל ככה, תוספות חולק, זה, עיין שם, עיין שם, שולחן ערוך, רמב״ם, טק, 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 טק. גמר לו את כל ה-70 שאלות ב5 דקות. הפרופסור מעיד שהוא התחיל לרעוד. הוא אומר, עכשיו כבר הבנתי מה זה הגאון. אני חשבתי על עצמי שאני גאון. אבל עכשיו שראיתי מה מתכוונים שאומרים הגאון, אז הבנתי כמה אני חי בדמיונות. זו הסיבה שרציתי לספר לכם את זה, כי אמרתי לכם, היום כולם חיים בדמיונות. כל אחד יש לו את הדמיון שלו. אבל אם בן אדם ישתחרר מהאגו והדמיונות והאשליות שלו, אז הוא יזכה פעם ראשונה בחייו להכיר את עצמו באמת. דרך אגב, מי הוא האדם שהאדם פוחד הכי הרבה להיפגש איתו? אחד על אחד. מי הכי מפחיד אותך? אם עכשיו אומרים לך, אתה צריך להיפגש עם זה ועם זה ועם זה, עם מי אתה פוחד הכי הרבה להיפגש אחד על אחד? עם עצמך. אתה לא יכול להתמודד עם כל השקר שלך. כי עכשיו, אם אתה תחלק את עצמך לשני גופות, אחד שואל ואחד משיב, אבל ב100% הגינות, אם אתה משקר לעצמך, אז בסדר, אתה שקרן, משקר גם את עצמך. אבל אם אתה איש אמת, אתה מתחיל לשאול את עצמך שאלות. אדון משה, אתה אומר לעצמך, אדון משה, נעים מאוד, קוראים לי משה, באתי לשאול לך כמה שאלות. מ-0 עד 100, 100 זה הכי טוב, 0 זה הכי גרוע. איך אתה מגדיר אותך, את עצמך, בענייני ענווה? אם הוא יגיד 100, זה ראיה שהוא גאוותן. ענב אומר 100, ענב יגיד, הלוואי שאני אגיע ל-10. אומר, מה לגבי קנאה? 0. מה לגבי גאווה? 0. מה לגבי ענבה? 0. מה לגבי כעס? מינוס 100. מה לגבי צרות עין? 0. מה לגבי עצלות? 0. אפילו לענות אין לי כוח. בקיצור, אם הוא עובר על כל המידות הרעות, בכולם הוא מקבל 0 או מינוס. מסכימים או לא? עכשיו אתם בטח אומרים, וואו, איזה קיצוני, זה בא מגזים לנו עכשיו, גמר עלינו. אבל תאמינו לי, שאם יחברו אתכם למכונת אמת, ואתה תדבר וישאלו אותך את השאלות האלה, שאי אפשר לשקר, שאתה חייב להגיד את האמת, תראה שמצבך לא כזה מזהיר. למרות שיש לך כיפה יפה וזקן ופאות, ואתה מרשים מאוד במראה, והדרת פנים וכל מה שאומרים, מציאות, אתה עצלן. 2, אתה קמצן. 3, אתה אנוכי, לא אכפת לך מאף אחד חוץ מעצמך. 4, אתה לא אבא טוב. 5, אתה לא בעל טוב. 6, אתה לא עמל בתורה. 7, התורה היא לא הכי חשובה בעיניך, יש הרבה שטויות שחשוב בעיניך הרבה יותר. 8, אתה כדאי, כל אדם שיש לו משהו, הלב שלך נשרף. 9, אתה לא אדם נקי, אתה לא שומר על אסתטיקה, אתה גורם לחילול השם, לא מתרחץ, קסקסים על הצוואר, לא מטופח, לא מצחצח שיניים, לא מטפל בכל מיני בעיות שיש לך, גורם לחילול השם. קיצור, רשימה מכאן עד הוואי. עכשיו שבן אדם רואה את הרשימה, מתייאש. טוב, אם ככה אני 20 שנה דתי ולא התקדמתי מילימטר. מה האמת? צודק. מילימטר לא התקדמת. אתה יודע לדקלם כמה גמרות, ברוך השם, עוד קצת כמה הלכות, כמה שיעורי מוסר ששמעת פה ושם אתה זוכר. אתם יודעים, הרב, באו איזה זוג נשוי בבני ברק לרב שטיינמן. בעל עשיר,
ובבני ברק כולם עניים, כולם אברכים, והוא איש עסקים שהצליח. הוא בא לרב שטיינמן, אומר לרב שטיינמן, כבוד הרב, אני ואשתי יש לנו חילוקי דעות, מחלוקת. על מה אתם מתווכחים? אומר, אשתי רוצה שאני אקנה אוטו גדול, מיניוון. ואני פוחד לקנות מיניוון. כולם פה עניים, מחכים לאוטובוס בחום, יראו אותי נוסע במיניוון טויוטה כזה גדול, וזה יקר, איזה עין הרע יהיה עלינו, אני לא יודע אם אני אגמור את השנה. אתה יודע, לא כולם פה מפרגנים. יש אנשים יסבלו מאוד אם אני אקנה כזה אוטו, ויסתובב מולם בשכונה כל יום. בזמן שהם מזיעים בתחנת אוטובוס. אומר לו הרב, אתה צודק, זה באמת בעיה. תגיד לי, אני יכול רגע לבחון אותך על השס, על כל הגמרא, לראות מה רמת הפקיעות שלך? אומר, כבוד הרב, מה זה קשור לאוטו? אומר, זה קשור מאוד, אתה עוד מעט תבין. אני יכול לבחון אותך עכשיו על כל השס? אתה בקיא בכל הסוגיות? כבוד הרב, מה פתאום? אני לא כבודו. אני לא הרב אלישיב, אני לא הרב עובדיה, מה אני? אני סך הכל דתי. טוב, אז בסדר, אפשר לבחון אותך לפחות על מסכת אחת מתחילתה ועד סופה? אולי יש כמה דפים שאני לא בקיא בהם 100%, אני צריך חזרה. טוב, טוב, בסדר, עזוב. פרק אחד בשס. פרק. מתחילת הפרק עד סופו. כל המשניות והגמרא, אני יכול לבחון אותך? בטוח שאני לא בקיא בהכל, כבוד הרב, פרק זה יכול להיות 20 עמודים. עמוד אחד בגמרא, אתה מרשה לי לבחון אותך? אתה תבחר איזה. אני רוצה לבחון אותך על הדף, רש"י תוספות. אפשר? עכשיו, כבוד הרב? אתה יכול לקנות את האוטו, אין בעיה. למה, כבוד הרב? רק מטומטם יקנה באדם כמוך. רק מטומטם, מי שמטומטם שיסבול. אדם נורמלי יקנה בך? מה הארץ כזה כל החיים שלך, דף גמרא אחת אתה לא יודע להסביר? מה מחכה לך ביום הדין? אתה צריך לתת 200 יום דברי תורה. מה תגיד? מה תגיד? את מה ששמעת בעיתונים? על מה תספר? על הבחירות? על ההפגנות בבלפור? על ביבי ושותפיו? על מי תדבר? תגיד לך, תגיד לנו, כלום, לא יודע להגיד כלום. ואז כל האשליה, זוכרים, הדמיונות, הכל מתפוצץ לך בפרצוף. וככל שאתה חכם יותר, ככה תענש יותר. מילא אדם סתום, ראש סתום ואטום, קשה לו להבין גמרא. ניסה 4, 5, 6, 10 פעמים, איך אומרים, נפל שדוד על הגמרא, התייאש, נרדם. לא תופס. אפילו שכבר הסבירו לו 100 פעמים והוא כבר סוף סוף הבין, למחרת אומרים לו, תחזור על הדף. איזה דף? שכח הכל. אחד כזה אחרי תקופה מתייאש, בסדר, זה טבע העולם. אדם שרואה שהוא נכשל ונכשל ונכשל, בסוף מוותר. אבל אדם שהוא חריף, למד כמה פעמים, מבין, זוכר, מבין הכל. מתפעלים ממנו, וואו, איזה מוח. והוא לא לומד, ובסוף בא לעולם הבא עם הארץ, עונשו יכול להיות יותר מפי 100 יותר. אותו רב שטיינמן, רבותיי, בא אליו אחד שרצה לרוץ להיות ראש העיר של בני ברק. ראש העיר של בני ברק. אומר לו, דופק באחד בדלת בבית, אחד בלילה, בום, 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 אחד בלילה. הרבנית פותחת הדלת, שלום. הוא אומר, אני חייב לדבר עם הרב, זה פיקוח נפש? כן. הוא נכנס עם הבן שלו. הרב שטיינמן יושב על הגמרא, אחד בלילה, יש לו כזו מיטה, הוא יושב על המיטה עם שולחן. אחרי רבע שעה, זה שבא בלחץ, לחוץ, פיקוח נפש, יצא עם חיוך. החסיד הזה יצא עם חיוך, הוא והבן שלו. הרבנית הייתה סקרנית, מה כבר בעלי עשה שהוא בא ככה זועף ויצא עם חיוך? היא באה אליו, אומרת לו, מה היה הסיפור עם הבן אדם הזה? הוא אומר לה, הוא רוצה להיות ראש העיר של בני ברק. ומה אמרת לו? אמרתי לו שלא ירוץ, חבל על הכסף, הוא צריך להירשם עד מחר בבוקר.
אמרתי לו, חבל על הכסף של הרישום. אף אחד לא יצביע לך חוץ מהבן שלך. אז הרבנית שאלה, אז למה הוא יצא כזה מחוייך? הרב שטיינמן היה לו חוש הומור טוב. אומר, כנראה שהוא סבר שגם הבן שלו לא יצביע לו. עכשיו שהוא שמע שהבן שלו יצביע לו, הוא יצא שמח. הבנתם? טוב, בואו נתקדם. בואו נלמד עכשיו מה אפשר ללמוד על האנשים לפי איך שהם נראים. בואו נראה. עכשיו, שלא תתחילו להסתכל על אנשים ולבדוק איזה גודל האף שלהם. שומעים? דרך אגב, אני שוב חוזר ואומר, כל מה שאנחנו אומרים זה מידע כללי. אם אדם צדיק, שולט במידותיו, עמל בתורה, כל הדברים האלה לא תופסים עליו. זה מה שנקרא יעלום חומר גלם. אם תיתן את זה למלטש, לא כל כך טוב, לא יצא מזה משהו, כי זה אבן גלם לא כל כך באיכות טובה. אבל אם תיתן את זה לאשף, לאומן, אומן הליטושים, אפילו מהחומר גלם הזה, יוציא לך יעלום למופת. זאת אומרת, לאנשים רגילים זה נוגע, אבל מי שהוא מעל המזל כגון היהודים, אז זה כבר לא משפיע עליהם. עכשיו שימו לב, כתוב בנביא שהיה פרק ג' פסוק ת' הכרת פניהם ענתה בם. זה שאתה מסתכל בפנים של אנשים, מהפנים שלהם כבר קיבלת את התשובה. אכלתם היום? לא אומרים, כן, אנחנו סוויים. ככה, מורידים את הראש. מה הבנת? מסכנים, גובעים ברב. צועק לאשתו, יונה, תביאי מהר קציצות. למה? אורחים, אורחים הגיעו. טוב, בקיצור, לא צריך לפעמים לענות. תופס את הבן שלך, עושה משהו לא בסדר. זה אתה היית, נכון? ככה. נתפס לו הפה. לא צריך, אל תענה. הבנתי. זאת אומרת, לפעמים כבר בפנים, אתה רואה את הבן אדם. אתה רואה מי צמח, מי עצוב, טוב. מלבד החשיבות הרבה המיוחסת לשפה המילולית, אתם יודעים, יש כמה דרכי תקשור אצל האדם. אחד זה בפה, שתיים זה באף, שלוש זה באוזניים, ארבע זה בעיניים. איזה מהם הכי גבוה? העיניים. איזה מהם הכי נמוך? הפה. אבל יש משהו יותר נמוך מהפה, מהו? החוש החמישי, הידיים. עכשיו שימו לב, ככל שהחוש יותר נמוך, כך הוא צריך להתקרב יותר ולבוא במגע עם זה שהוא מדבר איתו או עם זה שהוא מתעסק איתו. למשל, ידיים צריך לגעת, חייב מגע. פה, כמה כבר המרחק שהוא יכול לדבר איתך? אתה צריך להיות קרוב לבן אדם, אתה לא יכול לדבר איתו מקילומטר. צריכים להיות באותו חדר. אוזניים, עוד יותר רחוק, אפילו 50 מטר, אתה שומע. עיניים, אפילו קילומטר. הגמרא אומרת, רואה צאן שנולדו לו 10 ולדות, יש לו צאן. יש הצון מחולק לשני קבוצות, שני עדרים, עדר אחד שם ועדר אחד שם. זה מקום של מדבר, הכל פתוח, הרים. עכשיו 5 יש לו שם ו5 שם. האם צריך להפריש מהם אחד למעשר או לא? או שצריך שבכל קבוצה יגיע ל10? האם הם מצטרפים זה לזה? היה זכר ונקבה, הזכר הכניס להיריון תנקבה, ילדה 3 ולדות. כמה יש כרגע כבר? 5. אותו דבר בקבוצה השנייה. אם תחבר את 5 ו5, אחד מהם תצטרך לתת למעשר. השאלה היא, אם עכשיו מיד כבר אתה התחייבת במעשר, או שלא, כיוון שהם שם והם שם. אומרת הגמרא, אם מאותו מקום שאתה נמצא, אתה יכול לראות את שני הקבוצות, זה נקרא שהם נמצאים במקום אחד. שואלת הגמרא, ומה המרחק שבן אדם יכול לראות?
הגמרא מביאה חשבון 18 קילומטר כמדומני. בקיצור, כל מנהטן, מי שהיה במנהטן, אתה עומד עכשיו בדאונטאון, אתה רואה את הסוף של מנהטן, זה אולי 100 בלוקים, 200 בלוקים, לא יודע כמה. אתה יודע מה זה, 18 קילומטר? זה כמעט, אני חושב, כל תל אביב. בן אדם היה עומד במדבר, יכול לראות אנשים 18 קילומטר. היום, כמה בן אדם יכול לראות? אולי 2 קילומטר מקסימום. גם לא. גם לא, קילומטר אולי. נחלשה כוח הראייה. הכל נחלש, הטבע השתנה, הטבעים השתנו, הכוחות שלה. בזמן הגמרא הייתה שריפה, זקן אחד הרים שני אנשים והתחיל לרוץ ספרינט. אתם מכירים כזה זקן בעולם? מרים אחד ביד, מרים את השני והתחיל לרוץ איתם. אחרי זה שהם חזרו להכרה, נחנקו מהשן. אמרו לו, היי, כבודו, אנחנו תמיד עוזרים לך במדרגות, מורידים אותך, מעלים אותך. איך פתאום הרמת את שנינו ופתחת בספרינט? הוא אומר, אני שמרתי את כוחותיי לעת זקנה. לא רציתי להתעייף. אבל אנשים צמים משבת לשבת. מוצאי שבת אחרי סעודה רביעית, פותח בצום, עד סעודת ליל שבת. כל השבוע, לא אוכל. מי היום יכול לצום שבוע? בן אדם יום כיפור 2 בצהריים, כבר סחרחורות, כאב ראש, קפה, סיגריה, אני גובע, וואו, עוד 6 שעות אני אתעלף. תאר לך שבוע ימים צומות. מי יכול לעמוד בזה? בודדים, מי יכול? בבא סאלי, ראית אותו, היה 45 קילו. בבא סאלי, אפשר להרים אותו ביד אחת, הוא היה מאוד מאוד קל, כולו עצמות. למה? הוא התגבר על תאוות העולם הזה. חיים, סיגופים, תעניות, עניינים, עניינים של קבלה. טוב, אז באמת בואו נתקדם. אז אמרנו, ככל שזה יותר גבוה בגוף, ידיים הם הכי נמוכות, אז צריך מגע. פה, קצת כבר יותר, כבר אפשר קצת יותר להתרחק מהבן אדם. אף, עוד יותר אפשר להתרחק, אבל אף לא יכול להריח נגיד מ-50 מטר, 30 מטר. צריך להיות מרחק של כמה? 3 מטר, 4 מטר, זהו. אז המגע הוא עדיין קרוב. אוזניים, עוד יותר אפשר להתרחק. עיניים, עוד יותר אפשר להתרחק. זאת אומרת, ככל שהדבר יותר רוחני, הכוח שלו להשפיע גדל אפילו ממרחק. הבנתם את העיקרון או לא? אז עכשיו ככה. רוב התקשורים של האדם זה במילים. זה עיקר צורת התקשורת בין אנשים. אבל אצל מקובלים שיודעים קבלה וחוכמת הפרצוף, הם לא צריכים שהבן אדם ידבר מילה אחת. מספיק שהם מסתכלים בפרצוף שלו, בהוויות שלו, בעיניים, בפה, בלחיים, הם כבר יודעים עליו הרבה מאוד. איך הוא הולך, איך הוא מתיישב, הכל יודעים. הפנים, למה נקראים פנים? כי הם מעידים על הפנים. זה מראה של הנשמה, עיניים. דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כשאתה מסתכל, נגיד עכשיו יבואו לך 10 ערבים. חלק רוצחים טרוריסטים וחלק לא. סתם אנשים טובים, פשוטים. אתה מסתכל בעיניים שלהם, מראש אתה יכול לדעת מי רוצח ומי לא. אצלי זה פשוט וברור. גם ראיתי את הפועלים, היה איזה אחד, איך שראיתי אותו אמרתי, זה ודאי רצח כבר יהודים. לא עבר 10 דקות, הוא התחיל לתת מבטים כאלה, ליד כולם, הוא מתחיל להתפלל בכוונה, הוא עושה קולות. כאילו, אני באתי להרוק פה מישהו. רואים ישר בעיניים. אתה יכול לראות. אתה רואה בעיניים את הפנים של הבן אדם. אם הבן אדם מפלצת, זה מאיר בעיניים שלו. זה לא רק אצל ערבים, זה גם אצל אמריקאים. ויש הרבה אנשים שהם חולי נפש, ורואים בעיניים שלהם שהם חולי נפש, והם מסוכנים, הם יכולים להרוג אותך. וגם לקרוא אותך את הראש, כמו שזה אחד חולי נפש, הרג את אבא שלו השבוע וקראת לו את הראש. ובאדמיין שהרבה מהחולי נפש החליטו להתחפש לחרדים, כמו כל הרוצחים, מגיעים לבית משפט, כולם פתאום שמים כיפה. מה אתה שם כיפה וטומטם? השופט שמאלני אלרגי, הוא לא סובל דתיים. פעם זה היה עובד, לפני 50 שנה השופטים כיבדו את הדת.
היום איך שהוא רואה בן אדם עם כיפה, בן אדם הפסיד את המשפט. מה אתה שם כיפה? הפוך. לא יודע מה קורה לבן אדם. הפוך, אם היה אפשר להחביא את הדת שלך, עדיף לבוא בתור חילוני לבית משפט. איך שהוא רואה שאתה דתי, מיד הוא מתנכל אליך, מה? יש איזה אחד חרדי, היה לו משפט עם איזה רשע אחד. כשהוא הגיע לשם, הייתה שם איזה שופטת, כמובן שמאלנית, והשופטת אמרה לו, לדתי, עוד לא התחיל המשפט, כלום, לא היה הצגת ראיות, טענות, שום דבר. אומרת לו, תגיד, אתה בטוח שאתה רוצה ללכת למשפט? אתה תוכל להפסיד הרבה. רק הוצאות משפט לבד, זה יכול להיות עשרות אלפי איזה. היא מתחילה להפחיד אותו. אחר כך היא אומרת לצד השני, תגיד, אתם בטוחים שאתם רוצים לתבוע אותו רק תביעה אזרחית ולא תביעה פלילית? לדעתי יש פה הסתה, יש פה תביעה פלילית. זה תפקיד שופט? להדריך אחד מהאנשים נגד השני? זה עוול שזועק לשמיים כזה דבר. על דבר כזה מיד חייבים לפטר את השופטת הזאת. מיד, לתמיד. היא לא ראויה להיות שופטת. אבל כשזה מגיע לחרדים, הכל מעבירים. זה חרדים, מה אתה עושה ביג דיל? בקיצור, היא אומרת לחרדי, תגיד, אתה פעם היית חילוני, נכון? אומר לה, כן. ראית את הסרט כך וכך? אומר לה, כן. היא אומרת, אתה זוכר מה זה שהיה מכין קפה היה אומר? אומר, לא. אומרת, בוא אני אזכיר לך. שהקפה צריך לדעת בדיוק באיזה רגע להוריד אותו מהאש לפני שיגלוש. זה המצב שלך כרגע. אתה בטוח שאתה רוצה להמשיך? בחמש דקות נגמר כל המשפט. הוא כבר הבין שאין לו שום סיכוי. זה המצב פה במדינת היהודים. כמו בתקופת דרייפוס. זוכרים את משפט דרייפוס בצרפת? ברגע שאתה יהודי נגמר הסיפור שלך. פה זה המדינה הכי אנטישמית בעולם. ללא כל צל של ספק. אין אף מדינה בעולם ששונאת יהודים כמו פה. קודם כל יש לך פה מיליון אוקראינים ורוסים שהביאו לכאן גויים, הרבה מהם הם בכלל מזרע עמלק. אני לא צריך לספר לך מה הנשמה של עמלקי עושה כשהוא ראה יהודים. זו בעיה גדולה. דבר שני, יש לך המון ערב רב פה, שזה הנשמות שמשה צירף לעם ישראל, והם מתגלגלים כל דור ודור להזיק לנו. תמיד הם בוגדים, תמיד הם משתפים פעולה עם האויב. רואים היום חצי מדינה כזאת. לא סתם אומרים חזל ערב רב, זה היה כמות גדולה מאוד. זה לא היה איזה 5%, 2%. כמות גדולה מאוד יצאו. הגאון מווילנה אומר, כל דור ודור נסבול מהם. ואז מה? אז רואים מפה דבר נורא. פה יהודי שומר מצוות הוא נרדף. אין בכלל ספק פה. אני לא אשכח פעם אחת, לפני כמה שנים, לפני כל המאומות שיש עכשיו. המצב לא היה כזה חמור כמו עכשיו. זאת אומרת, הם היו מחביאים את השנאה שלהם לדת. לפחות ליד הדתי, הוא לא אומר לך בפנים, אני שונא אותך, רוצה לראות אותך מת. או שתחזור לתאי הגזים. הם לא היו מדברים ככה. אבל היית רואה בשפת גוף, מי שיודע שפת גוף, היה יודע מיד איך הם אלרגים לדתיים. אז אני לא אשכח, הלכתי פעם להזכיר רכב. איך שנכנסתי למשרד, היה אחד לפניי, ואני נהייתי השני בתור. זה שלפניי הלך, סיים, בינתיים נכנס עוד אחד ועוד אחד, כבר אחריי שניים. אז איך שהוא סיים, אני באתי לעבור, אם אני לא אתה, הוא. זה שנכנס אחריי. לא, אמרתי, אולי הוא היה פה קודם. סיים, באתי להיכנס, אמרתי לך, לא אתה, לא עכשיו, אין לך סבלנות? בוא אתה, אדוני. קיצור, מתייחסת אליי כאילו אני כלב. למה? כל היום מטמטמים לה את הראש. כמו שעשה היטלר לנאצים, טמטם להם את הראש, עד שכולם כמעט נהפכו לשונאי יהודים. לא היו ככה בהתחלה. בן אדם אחד שילב את כולם. ולאט לאט כולם הפכו לכאלה. עמדו ברחובות, הריעו לו, צעקו, והתחילו להתעלל ביהודים. זה לא היה מיד. זה הכל פרופוגנדה, תעמולה. אז זה היה אז.
היום תכפיל פי 100. אבל זה טוב מצד אחד. זה טוב שאנחנו חוטפים ביזיונות, זה טוב שמקללים אותנו, וזה טוב מאוד ששונאים אותנו. מי יודע למה? זה מראה שהגאולה מאוד קרובה. כי אחד הסימנים שהגמרא נתנה במסכת סוטה, שלפני ביאת משיח, יראה חטא עם האסו. לא יוכלו לסבול, החילונים לא יוכלו לסבול את אלה שפוחדים לעשות עבירות. לא יוכלו לסבול אותם. ואת הרבנים הכי הרבה הם ישנו. איפה זה כתוב? חוכמת סופרים תשרח. חוכמה של הרבנים תהיה סירחון בעיניהם. עוד פעם הרב הזה, עוד פעם זה, עוד פעם זה. זו המציאות. ומיד כתוב שזה יהיה הסימנים של ביאת משיח. כמו אישה שעומדת ללדת. זה הצירי לידה. זה מה שאנחנו נקראים בקרוב עוד מעט, זה יהיה גוג ומגוג, חבלי לידה, חבלי משיח. טוב, בואו רגע נראה מה אנחנו יכולים ללמוד על פניו של אדם ועל ההתנהגות שלו. אז באמת אמרנו, פנים מעיד על הפנימיות של האדם, על התכונות שלו, על המהות שלו. בשפה מילולית לא תמיד רואים מי האדם. הרבה פעמים הוא מעמיד פנים, הוא מבטיח, הוא נשבע, הוא נודר, הוא משקר. קשה לדעת מי הוא רק בדיבור. יש אנשים חלקלקים. בשפה שלהם הם מוליכים כל אחד שולל. כמו חוסיין אובמה, שמעתם עליו? אחד האנשים הכי טיפשים בכדור הארץ, אבל לשון חלקלקה הייתה לו, שהאמריקאים התלהבו מהנאומים שלו, אבל כל ההחלטות שלו זה של אדם שוטה. לא נתפס איזה החלטות הוא היה מחליט. זה פשוט לא נורמלי. לעומת זאת, טראמפ מצטייר כליצן, כזה טמבל כזה, גס רוח, אבל כל ההחלטות שלו היו בעד אמריקה, ובעד ישראל, ובעד היהודים, ונגד המוסלמים הקיצוניים, הרוצחים, הטרוריסטים. נגד איראן, נגד חמאס, סגר לפלסטינאים את המשרד שהיה להם באמריקה, העביר את השגרירות לירושלים, עשה הרבה דברים למען היהודים. אבל מה נעשה שפה בארץ חצי מהיהודים שמאלנים שאוהבים לבגוד בעם שלהם? באמריקה זה 75%, יותר גרוע. 75% הצביעו חוסיין אובמה, ובבחירות השניות עוד פעם בחרו בו, 69% הצביעו לו. זאת אומרת, רק 6% היו תמימים. חשבו שהוא יהיה טוב לישראל, אחרי שראו את 4 השנים הראשונות, חזרו בהם. אבל 69% הצביעו בו פעם שנייה אחרי שהוא גידף את ישראל, ועזר לאויבים שלנו, ועשה נגדנו כל מיני דברים, 70% כמעט הלכו איתו באש ובמים. 70% בוגדים באמריקה, שמאל קיצוני רדיקלי, שונא ישראל. ועוד באים לביבי, אומרים לו, הרסת את היחסים עם יהדות ארצות הברית. איזה יהדות יש בארצות הברית? כולם רפורמים וקונסרבטיבים, כולם בחזקת גויים. אחד שם אפשר לשים עליו כסף שהוא יהודי. מתבוללים 230 שנה מאותו משה מנדלסון. כל רפורמי באמריקה, הוא כבר 12-13 דורות, ההורים שלו מתחתנים עם גויים. לך עכשיו תמצא את השושלת שלו. לך תוכיח מי הוא. וזה אמריקה. וכולם עורכי דין ושופטים ואנשי פוליטיקה. תסתכלו את כל הסגל של ביידן. כמעט כולם יהודים. אחד איש נהיה אישה. השני הומוסקסואל. השלישי שונא ישראל. הרביעי ליברלי קיצוני. אין שם אחד נורמלי. אתם יודעים איך הגויים האמריקאים שונאים יהודים בגללם עכשיו? הם מסתכלים, כל המטורללים האלה, אחד יותר מטומטם מהשני, וכולם יהודים רפורמים כאלה, ליברלים, משתגעים, הגויים של הסאות, בטקסס, כל המקומות האלה, הרבה מהם נוצרים, הם אוהבים את התורה, הם אוהבים את השם, הם אוהבים צניעות, הם שונאים תועבה, הם מאוד... מאוד פטריוטים. פתאום הם רואים שמי שמנהל את המדינה שלהם זה יהודים קומוניסטים, רדיקליים, שמאלנים, שונאי השם,
אוהבי תועבה, מיררו לטראמפ את החיים, זה מביא עלינו אסונות. ככה דרך אגב התחילה השואה. היטלר כותב בספר שלו, הסיבה שאנחנו חייבים להרוג את היהודים, בגלל שהם שמאלנים, קומוניסטים, הם הרסו את רוסיה, ולפני שהם יהרסו גם את גרמניה, אנחנו חייבים להרוג אותם, כי אחר כך יהיה מאוחר. אנחנו נפקה לדורות. זאת אומרת, את מי היטלר שנה? לא את החרדים. החרדים הם לא קומוניסטים. הם לא שמאלנים, החרדים. נכון? כי כשמתחילים להרוג, אז מה הוא יגיד? אתה שמאלני, אתה יהודי, אתה דתי. הרגו את כולם. שילב את כולם נגד היהודים, ומסכנים, מתו גם אלה שלא היו קשורים לעניין. כמובן, אתה צריך להבין, היטלר לא עשה כלום, זה הכל השם עשה. רק הוא השתמש במטורף המפלצת הזאת לעשות את עבודתו. הוא יקבל עונש, כי הוא נהנה ממה שהוא עושה, הוא רצה לעשות את זה, והוא בחר לעשות את זה. אבל גם אם הוא היה מחליט לא לעשות את זה בסוף, נגיד שהוא היה משתפן. אומר, אתה יודע מה, הגזמתי קצת, לא הורג אף אחד. יאללה, אני חוזר בי, מתפטר. מה, היינו חייבים למות. מישהו אחר היה בא, אז אייכמן היה עושה את זה. הס, חסר? מישהו אחר היה נהיה במקומו. כי זאת הייתה גזרה עלינו, כבר זה כתוב בפרשת וילך. עוד כמה שבועות נקרא את זה. פרשת וילך, תראה, שם כתוב מפורש, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנח אחרי אלוהי נחר ועזבני, חרה פי, ביום ההוא חרה פי בהם, אסתר אסתיר פניי מהם, ובקטע הזה שמדובר שיהיה חורבן נורא, שהגויים ירדפו אחרינו ויאכלו אותנו, ככה כתוב, והיה לאכול, שאנחנו נהפך לאוכל שלהם, ככה כתוב בפסוק. בקטע הזה המילה השואה מוצפנת. השואה, היי, 49 אותיות שין, 49 אותיות וו, 49 אותיות א', 49 אותיות היי. למקרה שתנסה להכחיש שמדובר פה על השואה של גרמניה, הקדוש ברוך הוא דאג להצפין את המילה השואה בקטע הזה. כי הקטע הזה יכול היה גם להתאים לחורבן בית ראשון, או חורבן בית שני. מדובר פה על אסון נוראי. אבל זה לא חייב להיות השואה. אבל כשקוראים מה שכתוב שם, זה מתאר בדיוק את השואה שהייתה באירופה. למען הסר ספק, הקדוש ברוך הוא הצפין שם את המילה השואה. מי שרואה כזה דבר, תראו, הרב בן פורט, הרב יוסף צבי בן פורט, אחד הרבנים החשובים בדור, הוא גם גאון לא רק בתורה, גם באזרחות, בהיסטוריה, אין פרט שהוא לא יודע על השואה. תגיד לו כל מפקד, כל פגישה, כל החלטה, אגיד לך באיזה תאריך זה היה, באיזה עיר, הכל הוא יודע. בקי בכל הפרטים, כמו היסטוריון מהאוניברסיטה ויותר. הוא פעם אמר שבליל הבדולח שרפו מעל 1,200 בתי כנסת בגרמניה שם. וכולם היו רפורמים. שזה יותר גרוע מכנסיות. שאלתי אותו באחד הסמינרים שלנו ביחד, כבוד הרב, אנשים שואלים אותי, מאיפה לך הידיעה הזאת? הוא אומר לי, כמעט ולא נשארו אורתודוקסים בגרמניה, כולם נהיו רפורמים. שינו את הסידור מירושלים לברלין. הורידו את הסקנים, את הכיפות, את הכובעים, הכל, נהיו גויים לכל דבר. חללי שבת פרסיה, התחתנים, 80% התחתנו עם גויים. לא נשארו אורתודוקסים שם, בגרמניה, פולין, נשארו הרבה חסידים. אומר לי, 1,300 בתי כנסת מפוארים, גדולים, עם כל מיני אומנות שם, שרפו הכל. הכל היה שם בתי כנסת של אנשים שסילפו את התורה ושינו את הדת. מה זה 1,300 בתי כנסת ביום? לשרוף? בארץ, ברוך השם, יש מעל 1,300 בתי כנסת כשרים, אורתודוקסים, שומרים שם שבת, באים דתיים אמיתיים לשם, ישיבות. תאר לך חס וחלילה, חס ושלום, שהערבים היו שורפים בלילה אחת 1,300 ישיבות ובתי כנסת. מה היינו עושים? כולנו היינו מתאבדים משברון לב. היינו קופצים מהחלון מרוב ייאוש. אי אפשר יותר להישאר חי. מה, לראות את כל הישיבות שרופות והכל? זה היה גומר לנו על החיים. מה, השם יעשה כזה דבר? זה נורא והיום כזה דבר.
אני שנים אכלתי את הלב על הידיעה הזאת של ליל הבדולח, עד שפתאום אני שומע שהוא אומר בדרשה, כולם היו רפורמים. יותר גרוע מכנסיות, ממקומות של עבודה זרה. אתם שומעים מה זה? תראו מה זה בורות. אפילו עלינו הצליחו לעבוד. מישהו כאן ידע שכל הבתי כנסת האלה היו רפורמים? מי ידע את זה? בלי הרב בן פורט לא הייתי יודע. אני אותו דבר לא ידעתי על הספר של היטלר, רק שהוא הביא את זה וקרא. יש תרגום בעברית, מן קם. התחיל לקרוא שם קטעים מהספר, קורא מילה במילה. ובסוף אומר, נו, ראיתם? מי הביא את השואה עלינו? החילוניות. הנה הוא כותב מפורש. עזבו את בורא עולם, היטלר כותב. עזבו את ערכי התורה, נהיו קומוניסטים, מרדו, עשו מהפכה קומוניסטית ברוסיה. ככה היטלר כותב. הוא קורא, הרב בן פורט קורא מהספר שלו. היטלר שנא אותנו בגלל שעזבנו את הדת. המפלצת הרוצח התמה הזה שנא אותנו בגלל שעזבנו את הדת. יש בושה יותר גדולה מזאת? יש בושה יותר גדולה מזאת שרוצח פלסטיני בא יורה על נשים וילדים בתחנת אוטובוס וצועק השם הוא גדול? למה השם עושה לנו את זה? שרוצחים שפלים, אנשים הכי רעים ואכזרים בעולם שאין להם לב, אין להם כלום, באים ויורים על ילדים בלי רחמים ושמחים גם שהם מתים, ובזמן שהם עושים את זה הם צועקים השם גדול, אללה הוא אכבר, כדי להראות לטיפשים התמימים היהודים, אנחנו עם כל זה שאנחנו רוצחים שפלים עדיפים עליכם, אין לכם אלוה אתם, אנחנו מוכנים בשבילו למות עם כל השטויות שסיפרו לנו. תחשבו, שמה הורק את עצמו? כי איזה מישהו במסגד טמטם אותו, שאם הוא ילך ויהרוג יהודים, הוא הולך אקספרס לגן עדן. זאת אומרת, אותו טיפש, נאיבי, חושב שעל ידי שעכשיו יחוררו אותו ויראו בו, אחרי שהוא יהרוג כמה יהודים, הוא הולך לגן עדן ומחכות לו 72 בתולות. על זה הוא מוכן למות. זה לא נתפס. לא נתפס כזה דבר, זה לא נתפס. טוב, זמננו עוזל, יש לי עוד דרשה הלילה בפתח תקווה. סתם ימציאו איזה מספר, אולי שם השם, 72 אותיות. טוב, תנו לי רק לסיים. אז באמת אומר ככה, תשמעו טוב. בדיבור אפשר לשקר, אפשר להעמיד פנים, אפשר לסלף, אפשר לזייף. אבל חוכמת הפנים אינה משתמעת לשני פנים. היא חדה, ברורה ומכרעת. זה מפה בדוקה להכרת נפש האדם. בקבלה יש פרקים שלמים בזוהר שעוסקים בחוכמת הפרצוף ובתכונות האדם לפי המבנה של הפנים שלו. לאורך כל הדורות חכמי ישראל השתמשו במידע הזה באופן קבוע. ידעו לפרק בן אדם לפרטי פרטים, לפי העיניים, לפי האף, לפי האוזניים, לפי השפתיים, לפי הסנטר, המצח. ממש מדהים. ושאר עברי הגוף, לא רק הפנים, גם הקווים, הסרטוטים על הידיים וכו'. כל תנועה בהבעת הפנים דינה כמילה בודדת. שעכשיו אדם עושה ככה עם השפה, מי שמבין מה זה אומר, זה כאילו שהוא אמר איזה מילה או משפט. לפעמים זה רעיון שלם. עכשיו בואו נראה, ניתן כמה דוגמאות על מה אנחנו מדברים פה. הפנים נחלקות לשלושה חלקים עיקריים, רוחני, רגשי ויצרי. רוחני זה נשמה, רגשי זה רוח, יצרי זה נפש. ולעוד שבעה חלקים המהווים אזורי משנה, כגון מצח, גבות, עיניים, אף, שפה עליונה, שפה תחתונה וסנטר. המספר שבע תמיד חוזר על עצמו, זה מוטיב חשוב מאוד ביהדות. שבע תמיד מתקשר לעניין רוחני. למה שבע? כי כל דבר חומרי יש לו שישה ממדים. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. כל דבר גשמי יש לו שישה ממדים. שבע זה יציאה מעולם החומר, יציאה לעולם
שהוא מעבר לחומר, מעל החומר, לכן הקדוש ברוך הוא בחר שהיום השביעי יהיה היום הרוחני, יום השבת. וזה האות איתו, היום הרוחני, לא היום הפיזי של שאר ימות השבוע. לכן מה, איך אומרים, איך קוראים לאחד שלא שומר שבת? מחלל שבת. הופך את שבת מקודש לחול, לכן קוראים לו מחלל, מלשון חלול. כי כל דבר של העולם הזה, הכל רקני והכל אשליה. והדבר היחיד שהוא אמיתי זה דברים רוחניים. שבת זה קודש, קודש זה נחשר לנצח נצחים. זה לא דבר זמני שיעלם מהעולם ולא יישאר מנו זכר. כל דבר רוחני נשאר לעד ולעולמי עולמים. כשברוך הוא לעולם לא מת, הנשמה לא מתה, המצוות אף פעם לא מתות, עולם הבא אף פעם לא מת, אבל העולם הזה הכל מת בו. והכל חול, מלשון חול שאנחנו דורכים עליו, כיוון שאין לו חשיבות. לא סתם קוראים ליום החול יום חול, מלשון ביזיון שדורכים על חול. מה זה חול? אנוכי אפר ואפר, אני כלום. לכן, כשאדם לוקח את שבת ומוריד אותו למדרגה של חול, אין פושע יותר גדול ממנו בעיני השם. ולכן יש על זה את העונש הכי חמור בתורה, יותר גרוע מהעונש של רצח. ואדם כזה נחרט לעד ולעולמי עולמים, מה שאין כן רוצח. ברוצח לא כתוב ונחרטה הנפש ההיא. הורגים אותו כן, אבל יש לו עולם הבא. אבל מחלל שבת כתוב ונחרטה הנפש ההיא, זה לא צחוק. המצח, מה הוא מבטא? את החלק ההכרתי והשכלי. מלמד על ביטחון עצמי, על מחשבות עמוקות, הרהורים, מראה על דאגות. הוא נקשר לחלק הרוחני הגבוה, לכן הוא מעל כולם. לפי איך שאדם מזיז את המצח, יודעים עכשיו אם הוא חושב, אם הוא מודאג, אם הוא מעמיק במשהו. העיניים הם חלונות לנפש, הן מלמדות על יציבות, על כושר עמידה, על יכולת חשיבה, על ביקורתיות, על תשוקה. העיניים בניגוד גמור לפה, הפה והעיניים זה שני דברים שונים זה מזה. למשל, בניגוד גמור לפה שמסוגל לתאר את האווירה הפנימית השוררת בלב האדם, הפה יכול לתאר מה אני מרגיש כרגע. אבל לשקר הכל, למשל אני עצוב, אני אומר לא, אני שמח מאוד, אני מוכזב, אני אומר אני מאושר, טוב לי להיות חילוני. אחד אמרה לי השבוע, אני כבר לא שומרת מצוות וטוב לי מאוד. התחלתי להתקיל אותה, טטטק, פרצה בבכי. טוב לה מאוד, היא כבר עכשיו בגיהני גיהנום. היא יודעת שהיא חיה בשקר, רק מה? תאוות מכריעות את האדם. אז הפה יכול לשקר, אבל העיניים לא יכולות לשקר. מהעיניים רואים בדיוק מי אתה, למי שלמד ויודע. כן? הפה מסוגל לתאר אווירה פנימית השוררת בלב האדם בהפך הגמור מן האמת. העיניים מתארות תיאור מדויק של תחושות, רגשות, רצונות, פחדים. כן? אף מבטא מחד את הנטייה לחומריות ולממון. והעין יש לה שתי צדדים. צד אחד, התאווה לעולם החומר, להסתכל, לחמוד, עין הרע, קנאה, כל הדברים השליליים. מצד שני, העין זה דבר רוחני במדרגה גבוהה מאוד. זה יכול ללמוד תורה, תפילה, כל מיני דברים כאלה, כן? שפתיים מלמדות על הקשר בין האדם לסביבתו. על רוחב לב, על קמצנות, על רגישות, על כעס. סנטר מבטא נוקשות, חולשה, אדם בעל חוסר נפשי, עוצמה, קשיחות, או להפך, אדם כנוע, מנוצל, שמנצלים אותו ואין לו שום מילה להגיד, כן? פנים עגולות, אדם שיש לו פנים שמנות ועגולות מלידה, לא בגלל שהוא ישמין. זה המבנה שלו מהיום שהוא היה ילד. פנים עגולות ורחבות ושטוחות. במיוחד אזור הלחיים שמתרחבות לצדדים. זה אדם חייכן, מלא חיות, חיוניות, חברותי, אופטימי. יש לו חוש הומור. ו... כל מקום שנפגשים איתו, הוא חייב להיות במרכז העניינים. להצחיק, לבדח, הוא צריך תשומת לב, צריך חיזוקים וכו'.
ולכן הוא עלול להימצא כשהוא לבד וזה בעצבות, הוא מתכנס בתוך עצמו וכו'. פנים מרובעות, כשיש סימטריה בין צד לצד, כן, בצורה מדויקת, זה אנשים בעלי מזג עצבני, חסרי סבלנות, נוטים להיפגע בקלות, ספונטנים, רגזנים, פזיזים, קופצים מיד לעשות דברים. פנים משולשות, זאת אומרת למעלה רחב, המצח והראש, ולמטה הולך בצורה משולש, סנטר דק כזה ויורד למטה. אדם כזה יש לו לחיים בולטות, סנטר בולט ומבנה צר. זה אנשים נוחים, חמים, מופנמים, לא כעסנים, שאפתנים ואגרסיביים כדי לקבל את מה שהם רוצים. פנים ארוכות, כמו מלבן כזה ארוך, מה מתאפיינות בעצמות לחיים גבוהות, מבנה צר לכל האורך. זה אנשים בעלי קסם אישי, אנשי שיחה מרתקים, עצמאים מאוד, סולדים משגרה חונקת, אוהבים יצירתיות, בעלי מעוף, סקרנים, חוקרים, אוזניים נפולות, שהאוזן נופלת כלפי מטה, אנשים שעייפים מבפנים, עצובים, חלשים, אין להם אנרגיה, מרירים, באופן כללי לא בא להם לעשות שום דבר. איך אומרים אנשים? לא בא לי לחיות, כבוד הרב. חיים בתחושה שכולם חייבים להם, וכל הזמן רוצים שירחמו עליהם והם מרחמים על עצמם, רגישים מאוד ונפגעים בקלי קלות. לא הזמנת אותו בטעות, גמרת אצלו, הוא לא שוכח איזה 20 שנה. אוזניים זכורות כלפי מעלה, חד ומושך כלפי מעלה, כן? קריזמטי, דומיננטי, מנהיגים, בעלי כישרון יצירתי, רבי קסם אישי וקריזמה. מה עוד? הם לא מניחים לדבר אחד לעמוד בדרך למטרה ומשיגים את רצונם, אפילו באגרסיביות וכוחניות. כן? אין להם גבול למוטיבציה שלהם עד שהם מצליחים. והם מצליחים להשפיע גם על הרבה אנשים בדרך. אוזניים מעוגלות בצורה של ביצה, אנשים עקשנים, דקדקנים, בעלי עקרונות ברורים, קשה מאוד להתפשר איתם, משדרים עוצמה, ויש להם קושי ביציבות הזוגית, לא סולחים במהרה, ומתקשים עם ביקורת המופנית לעברם. אם מישהו מאיר איזה הערה, הם מאוד כועסים. מצח מוארך וצר, אנשים ריאליים, נטייה מובהקת לקידום אינטרסים, ביסוס מעמד, דואגים לשיפור תדמיתם, מלאים בגאווה, גבהות לב, נמרצים, סקרנים, אידיאליסטים, שונאי שיימום, שונאי בטלה, יעשו הכל כדי להגשים את מטרתם ובדרך כלל גם יצליחו. מצח מוארך וגבוה, כמובן שאתם לא תזכרו כל מה שאני אומר, אבל כשתראו את ההקלטה תוכלו לרשום לכם, ואז תסתכלו על עצמכם במראה ותראו לאיזה מחלקה אתם שייכים. מצח מוארך וגבוה, אנשים חרוצים, פרקטיים, עם רגליים על הקרקע, רגישים ובעלי אינטלקט גרב, אינטליגנטים, פוטנציאל אדיר, לא תמיד מיושם הלכה למעשה, רגישים מאוד, אך יחד עם זאת חזקים נפשית, לא נלחצים בקלות, נעימי הליכות, חברותיים ואוהבים את מנעמי החיים. מצח אליפטי, כמו אליפסה. אנשים רוחניים, חסרי עקבות ומגבלות, אצלם המשפחה והחברים זה בראש סדר העדיפויות. מכירים את אלה? משפחה מעל הכל, משפחה מעל הכל. אוהבי אתגרים, מתאפיינים בלקיחת סיכונים, לעתים מוגזמים, סומכים הרבה על המזל, על הגורל. אנשים אוהבים להיות בקבוצת המצליחנים. שני קווים אנכיים בין העיניים.
במצח, שני קווים, שאדם מקווץ את המצח, אנשים דאגנים, בחרדה, כפייתיים, מחמירים עם עצמם ומחמירים עם הסביבה, תמיד פסימיים, זקוקים שיחזקו אותם כי אין להם הרבה אופטימיות, והביטחון העצמי שלהם נמוך. קווי מצח אופקיים ישרים, קווים על המצח משמאל לימין, ישרים. אנשים הגיוניים, ריאליסטיים, סקרנים, חוקרים, מעמיקים, לא מסתפקים בחצי אינפורמציה או חצי אמת. רוצים עובדות מבוססות ומוחלטות. בדרך כלל אנשים חכמים עם הרבה ידע. קווי המצח שמרכזם נוטה מטה. אנשים רגישים מאוד, אשר מזהים בנקל עם סבלם של אחרים. הם כואב להם לראות סבל של אחרים. בעלי אינטליגנציה רגשית מפותחת, חושים חדים ומבינים את נפש האדם. דבר אחרון, קווי מצח שמרכזם נוטה מעלה, ספקנים, מאמינים במראה עיניים בלבד, לא נותנים אמון בזולת, מסתכלים תמיד בחצי הכוס הריקה, אבל יש להם לוגיקה בריאה, מהירה את דרכם. מה עם אדם שיש לו פנים קטנות? מכירים את אלה עם הראש קטן? יש אנשים, הראש שלהם ראש אבטיח. יש אנשים ראש מילון. יש אנשים ראש תפוז. ויש אנשים עם ראש מישמיש. היה לי זה אחד כזה. שמעתם את הסיפור על זה שהוריד את השערות? לפני התספורת היה לו ראש אבטיח. אחרי התספורת הראש שלו נהיה בגודל של כדור טניס. למה? כי הכל היה אפרו. השערות שלו. בקיצור, מה זה עכשיו פנים קטנות, מה שאומרים פני מלאך? עגולות, אף פחוס וסולד, מראה המשדר ניקיון, עדינות ותואר, אנשים נעימים וחברותיים, שאפתנים, נטייה להיות במרכז העניינים. מצד שני הם אגואיסטים, דואגים לסביבה האישית שלהם, תחרותיים, לא אוהבים ביקורת, ותמיד מקפידים להתלבש יפה ולהיראות יפה. האנשים הקטנים עם הפנים הקטנות. עיניים גדולות. מכירים את הביטוי הזה? עוד פעם באת לנו עם העיניים הגדולות שלך? למה מתכוונים שאומרים עיניים גדולות? אנשים נהנתנים, אוהבים את עולם החומר, רודפים אחרי התענוגות. לא סתם העיניים גדולות. איך הוא יראה את הכל? אוהבים את מנעמי החיים, רוצים לבלוע את כל העולם. אוהבי חברה, דברנים, שחצנים, רודפי הכרה ופרסום. חומריים מאוד, מלאים בתאוות ממון. כסף בשבילם זה מטרה, לא רק אמצעי. איך אומרים? מת על כסף. אוהב כסף, לא יסווה כסף. כן? מבסוטים מעצמם. עיניים קטנות, עיניים סגורות שנראות כקורצות, אנשים חזקים עם תעצומות נפשיות גדולות. לפיכך הם מסוגלים להפנים פגיעות נפשיות, להתמודד עם כאב בקלות יחסית, ארמומיים, מניפולטיביים, שהם מסמנים מטרה, יעשו כמעט הכל על מנת להשיגה, נבונים, מבינים עניין בקלות רבה, חברותיים, מלאים בקסם, עיניים קרובות לאף, שני העיניים קרובות מאוד זו לזו. מה זה מעיד? עצמאים מאוד, פחות חברותיים, רגישים ופגיעים ופסימיים. חסרי סבלנות, אך משתדלים להסתיר זאת. לפעמים אם מעצבנים אותם, מתפרצים באגרסיביות רבה. עיניים בולטות, מה שנקרא עיני דג, אנשים חמים, רגישים, חברותיים, קריזמטיים, אנשי שיחה נפלאים, יכולת שכנוע גבוהה, רעשנים, מלאי חיים, לכן כל מקום שהם יהיו יטביעו חותם, וכולם ידעו שהם היו שם. אבל מצד שני יש להם מצבי רוח משתנים, ואינם נותרים טינה. מי מכיר אחד שיש לו עיניים מאוד בולטות?
בלי להגיד שמות. מכירים? אני אתן לכם רמז. הוא היה זמר מפורסם לפני הרבה שנים. העיניים שלו בולטות מאוד. כן, וכל מה שאמרנו עכשיו מתאים לו שני טיפות מים. עיניים רחוקות. יש אנשים, יש מרחק גדול בין העיניים שלהם. שהעיניים רחוקות מהאף, כל אחת. האנשים כלילים, שולפים מהבטן, כל הזמן אופטימיים, אין מה שיעכב אותם. מצד אחד יש להם כישרון ליצירה, לא אוהבים מסגרות, לא בשבילם ישיבה, בית ספר, רוצים כל הזמן לעשות את זה בדרכם. רוצים חופש, אבל חזקים נפשית. ויש להם רגשיות גבוהה, נאמנים, מסורים ונזהרים לא לפגוע באנשים. עיניים שקועות, מביעות חולשה נפשית, חוסר ביטחון, מופנמים, רגישים, מלאים בפחדים וחרדות. חלש, נכנע לסביבה, נלחץ בקלות. מצד שני טוב ולבבי, אף ארוך וישר. אף ארוך אבל ישר, שקול, נבון, היגיון בריא, בעל אינטואיציה, ישר, בן אדם ישר, מעריך את עצמו, חוש הומור מפותח וחברותי, אף נשרי שיורד כמו נשר, אנשים רגזנים וכעסנים, חסרי ביטחון עצמי, אגרסיביים ועקשנים, מבקשים להנהיג ולהוביל, לא מתפשרים על עמדותיהם. כל הזמן הם בחוסר סיפוק. שומעים? בקיצור, אין בהם שום דבר טוב, באנשים האלה. אף מורם, מה שנקרא סולד. אנשים יעירים, גאפתנים, מתנשאים, חומריים, לא אוהבים רוחניות, חיים בתחושה שהכל מגיע לי. מסתכלים על עצמם כאילו הם ודאי מעל כולם, קריזמטיים ועלי אישיות ממגנטת. אף שמן ומלא בשר, אף ככה בריא, אנשים נדיבים, חמים, בעלי לב רחב, מתאפיינים בסולם ערכים גבוה, חיים למען אידיאל, בעלי רוח התנדבותית, עושים למען הכלל, דואגים לביתם, אוהבים איזון, לקחת ולתת. אף צר, ובזה סיימנו להיום, אנשים שנוטים לראות רק את החצי כוס הריקה, פסימיים, דיכאוניים, מלנכולי, נאמנים מצד שני, מסורים מאוד, כלפי חוץ משדרים חיוניות וחיוביות, אך פנימה הם בעצבות ועייפות נפשית, ואוהבי צדק, שואפים לצדק. הנה לכם דוגמאות, רבותיי. כל זה לפי הקבלה. סיכום ממה שכתוב בספרים של המקובלים. עכשיו, כל זה, זה לגויים. אם ראית יהודים, אף נשרי, שחזר בתשובה, כל מה שכתוב עליו, רק דברים שליליים, הכל יכול להפך לחיובי. לא לשכוח. גם הקווים פה שקו החיים וקו הממון, גם אלה זה כל עוד הבן אדם הוא לא יהודי או לא מעל הטבע. אבל ישראל מעל הטבע, אין מזל ישראל, הגמרא אומרת. תראו, אני אתן לכם דוגמה. אדם שהולך עם חזה נפוח והידיים רחוקות מהגוף, בצעדים ככה, מה זה מעיד עליו? מפוצץ בגאווה. אדם שעומד עם רגליים מפוסקות וידיים על המותניים, מה זה מעיד עליו? אני הבוס פה.